שלום, אני פטל. אז סיימתי לאחרונה את מטיילי השמינייה 2. המשחק היה כיף מאוד והסיפור היה מאוד מעניין. אבל הרגשתי שלא הצלחתי לעקוב אחרי כל הפרטים של הסיפור, שסופר באופן לא לגמרי כרונולוגי. ולכן החלטתי לעשות קצת סדר בסיפור, וזו המטרה של הסרטון הזה. אני אספר את הסיפור הכללי של המשחק באופן מסודר וכרונולוגי עד כמה שאוכל. יהיו כמה קטעים שאולי אני אקפוץ קדימה ואחורה, אבל אני אנסה לעשות את זה באופן הכי מסודר וברור שאוכל. אני אתמקד בסיפור הראשי של המשחק, בהיסטוריה של העולם, בסיפורים המשולבים ובסיפור ממרחקי הגיהנום. נעזרתי בוויקיפדיה של מטיילי השמינייה, בפוסט הזה ברדיט, וגם כמובן במשחק עצמו. כן, כמובן, ברור לכם שהסרטון הזה יכלול ספוילר לכל המשחק, נכון? רק שתהיו מודעים, כן? אם כן, קדימה, בואו נצא למסע שלנו. לסוליסטיה יש 8 אלים. איילפריק מביא הלהבה, דוטר נדיב הלב, אלפן המלומד, סילטיג' גבירת החן, ברנד להב הברק, דרפנדי הציידת, אייבר נסיך הגנבים, וביפלגן הסוחר. אני מקווה שאני אומר את השמות שלהם כמו שצריך. אולם, על פי האגדה, לפני אלפי שנים, השמונה נלחמו מול אל רשע ממקור לא ידוע, שמטרתו להביא את הצל אל העולם, ושמו וידה. הצל ניזון מהתכונות האפלות שבלבבות בני האדם, שנאה, תאווה, קנאה, טינה וזעם. במהלך הקרב 8 האלים נפלו אחד אחרי השני, ולבסוף איילפריק, מביא הלהבה, האחרון ששרד, השתמש בכוחותיהם של חבריו הנופלים כדי לכלוא את וידה ולהסתיר את מקום מגוריו, וידניה. לאחר שנפלו, 8 האלים נכנסו לתרדמה עמוקה, וכוחם הפך ל4 להבות קדושות שמפוזרות ברחבי העולם, ומסתירות את וידניה. הלהבה המתנשאת, מכוחם של איילפריק ואייבר, מול הקתדרלה בפליינצ'רץ'. הלהבה החמימה, מכוחם של דוטר ודרפנדי, באי הדרומי טוטוהה. להבת הירושה, מכוחם של אלפן וביפלגן, בארצות הפרא, בסמוך לכפר קרקרינג'. והלהבה השלווה, מכוחם של סילטיג' וברנד, בגרוטו השלב שבהונומה. כל עוד 4 להבות דולקות, ממלכת וידניה מוסתרת בלב הים שבין שתי היבשות. בשלב מסוים, ייתכן שלפני שהובסו על ידי וידה, איילפריק הביא אישה לעולם בשם אלפטיס, שתפקידה יהיה ללוות את האנושות. צאצאיה של אלפטיס הפכו לשבט בשם לומינה, וכשהיא מתה, הם נכנסו לייאוש. כדי לעצור את הייאוש שלהם, איילפריק נתן להם מראה שנוצרה מגופה כדי להקל עליהם. מחשב בשם דרקסט זימן את הלילה, ואיתו יצורי פרא נוראים. ובכוחו יצא להתקיף את שומרי הלהבה, שתפקידם היה לשמור על הלהבה הכחולה שליד קרקרידג'. אדם בשם קל נלחם בו ועצר את המחשב בעזרת כוח הלהבה הקדושה, ועל כן שומרי הלהבה קיבלו את השם אנשי קל. בכעס, דרקסט קילל את בני אדם תאבי הבצע שנלחמו סביבם, ואלו הפכו להיות ביסלינגים, יצורים חצי אנושיים וחצי פיריים, חסרי כל תאוות בצע בליבם. בהמשך חייו, דרקסט ייצר בעזרת קסם רב עוצמה תהום נוראה, שכונתה הבור של דרקסט. בעקבות כך, לבנים רבים סברו שרק הקסם האמיתי היחיד מסוגל לייצר תהום נוראה שכזו, ועל כן יש עניין רב בחקירת החומה הגדולה שסמוכה לתהום. בנוסף, דרקסט החדיר אל נכדו, בעוד הוא עדיין ברחם אמו, מעט מדמו של וידה. דבר זה הקנה לוולד, אדם בשם קלוד, משך חיים ארוך ולמעשה חיי נצח. כאדם שמכיל בתוכו את דמו של וידה, קלוד הוא כלי פוטנציאלי להחיות את האל הרשע. מסדר צל הירח הוקם על ידי ארקנט, אישה שבאופן דומה לקלוד חיה בצירות נצח. מטרתה היא להקים לתחייה את וידה ולהביא את הצל על העולם. היא פועלת הרבה מאחורי הקלעים על מנת להגיע ליעד הזה. ספר השדים הוא ספר שנכתב, ככל הנראה, על ידי דרקסט, והוא מכיל בתוכו חלק מהקסם שלו. ספר הלילה הוא ספר שנכתב, ככל הנראה, על ידי מסדר צל הירח, והוא מכיל בתוכו קריאה להיכנע ללילה ולא אל השחר. שילוב של שני הספרים יחדיו יוכל לייצר את גרימואר הדם האפל, ספר שמכיל בתוכו את המתכון לכיבוי הלהבות הקדושות, כדי להביא לשחרורו של וידה ולהביא את הצל על העולם. במשך ההיסטוריה, גם ספר השדים וגם ספר הלילה איבדו משלמותם. ייתכן שספר הלילה החסר היה בידיו של קלוד מלכתחילה, בעוד הדפים האבודים היו מפוזרים ברחבי העולם, ככל הנראה בידי חברים בארגון קל. מסדר צל הירח, אם כן, זקוק לכמה דברים בכדי להחיות את וידה. להשלים את ספרי הלילה והשדים ולחברם לגרימואר הדם האפל, להשתמש במידע שהתגלה בגרימואר כדי לכבות את הלהבות, למצוא כלי מתאים לשחרורו של וידה. ארקנט וקלוד, שניהם לא מוגבלים בזמן, פועלים באופן עצמאי, או ייתכן במעט שיתוף פעולה, כדי להביא את זה.
אולם קלוד, שאמור להיות הכלי המיועד, לא ממש מעוניין בכך. במקום זאת הוא החליט להעביר את זה לצאצאיו. במשך השנים לקלוד היו ילדים רבים מנשים רבות, והם התפזרו ברחבי העולם. בעוד הוא גר בלוסט סיד, קלוד אסף את הילדים ויצר את ארגון הפשע הנחשים השחורים, ארגון של גנבים שמבוסס כמעט כולו על דקירות בגב. בעוד הוא המקים של הארגון, רוב חבריו לא מודעים לקיומו של קלוד או לעובדה שרבים מהם למעשה ילדיו. קלוד מצפה שיום יבוא ואחד מבני הארגון ימצא את דרכו אליו ויהרוג אותו, והוא יהיה זה שיבחר להיות הכלי המיועד. בכל רחבי ההיסטוריה, עד תחילת הסיפור הראשי, רק 3 הגיעו אליו, וכולם נכשלו בלהרוג אותו. על פי האגדה, על האי טוטוהה שמרו בעבר 3 חיות גדולות, שנקראות 3 יצורי האגדה. קטרקטה, דרקונית הים, גלסיס, ציפור הקרח, וטרה, דרקון האדמה. תפקידם הוא להגן על האי מליל ירח הארגמן, תופעה נוראה שמביאה אפלה לאי פעם ב-400 שנה. אחרי הפעם האחרונה שהם עשו זאת, הם התרחקו מהאי והפכו לשומרים במקומות אחרים. וכך אנחנו מסיימים את ההיסטוריה הארוכה של העולם. כעת בואו נעבור להיסטוריה הקרובה יותר למשחק. את הקטעים הבאים אולי אני אספר לא לגמרי לפי הסדר הכרונולוגי, בגלל שזה לא לגמרי ברור מה קורה אחרי מה. וגם אם זה יהיה לפי הסדר הכרונולוגי, דברים פשוט יקפצו ממקום למקום ויהיו מעט מבולבלים. בכל מקרה, אלו האירועים שקרו בשנים הקרובות לפני תחילת הסיפור הראשי. מסדר צל הירח, בהנהגתה של ארקנט, התקיף את אנשי קל וטבח בהם, במטרה להשיג את הדפים האבודים של ספר הלילה. אחת מהניצולות מהטבח, נערה בשם דינה, הרגישה שנאה כלפי האנשים שתקפו אותה, ואחר כך שנאה כלפי כל העולם. היא שינתה את שמה לקל דינה, לזכר בני עמה. בשלב מסוים היא פגשה את ארקנט, וזו נתנה לה את הקסם הנחוץ לזימון הצל, אם כי היא נתנה לה קסם לא נכון, והציגה בפניה את ודוס, אדם שהוטל עליו לאסוף את הדפים האבודים. קלדינה, שכעת שונאת את כל העולם, מצטרפת לארגון המשמר הקדוש של האבירים הקדושים במטרה לוודא שהיא תשיג את הדפים האבודים של ספר הלילה, תבצע את הקסם אותו ניסו לעשות האנשים שדווחו בימה, ותביא צל העולם אותו היא שונאת. היא עולה במשך השנים בדרגות והופכת למנהיגה של האבירים הקדושים, כשאיש לא יודע שלמעשה היא פועלת כנגדם. ודוס היה בעבר אחד מאנשי קל, אך כעת הוא חלק ממסדר צל הירח, והוא היה הארכיטקט שעבד על שיפוצי הקתדרלה בפליימסצ'רץ'. עם השנים, ארקנט הצטרפה ככהנת בכנסייה תחת השם מינט, וחיה בפליימסצ'רץ'. אובורו היה אדם עני שנולד בהינומה, בממלכה בשם או. ככל הנראה, מה שהיום הפך לסאי. הוא חי בעוני בצעירותו, והמשפחה היחידה שלו הייתה אחותו הצעירה, אורי, אותה הוא למעשה אימץ ולא הייתה קשורה אליו בדם. הוא היה אדם חכם ומתוחכם ביותר, וידע בדיוק מי ישב בחייו הקשים, ממלכת קו, שפולש לכל מקום במלחמה מדממת ונוראה. הוא החליט לנסות להתנקש במלך קו, המלך ג'יגו. הוא לבש מדים גלובים של חייל הרוג, ביקש מאחותו לפצוע אותו, וניגש לניסיון ההתנקשות, אך נכשל. בעוד הוא מנסה לחשוב על דרך לברוח, מלך קו שאל אותו אם הוא מעוניין לשרת אותו. כדי שהוא ואחותו ישרדו, אובורו הסכים, ולקח על עצמו את השם קזן כדי להסתיר את זהותו. עם השנים הוא ראה סבל רב כיועצו של המלך, שהביא לשפיכות דמים נוראה. ולבסוף, הוא הגיע למסקנה שהעולם אכזר, ואין כל תועלת בחיים. מה המשמעות בציפייה לשחר שהביא איתו רק סבל? ואז, יום אחד, אדם נגלה אליו והביא לו ספר לקרוא. האדם טען שהכתוב בספר מושך את ליבם של אנשים, אבל אובורו לא נמשך מהכתוב, בגלל שהוא הגיע למסקנות של הספר בעצמו. הספר היה ספר הלילה, והאדם היה ככל הנראה קלוד. והמפגש הזה הביא את אובורו לחשוב על תוכנית להביא את שחרורו של וידה, וכך לוודא שלא יגיע עוד שחר מלא בסבל לעולם. עם השנים אובורו, אורי, ארקנט וברמה מסוימת גם קלוד מתחילים לעבוד ביחד. בנוסף, כדי לאסוף מידע ולהגיע למקומות רבים בלי לעורר חשד, אורי מנצלת את יכולותיה להיראות מנומה וחמודה ומתקבלת לעבודה כעיתונאית בעיתון זמני דלסטה. על מנת לחבות את הלהבות הקדושות, יש להקריב קורבנות חיים ליד כל להבה, ויש להשתמש בקשת, חרב ומטה הדם האפל. החרב נמצאת בידיו של מלך קו, בעוד המיקום של המטה והקשת נכון לעכשיו איננו ידוע. אובורו ידע שהוא לא יוכל לקחת את החרב מידו של מלך קו, ולכן הוא תכנן קדימה. למלך יש 2 ילדים, בנו הבכור מוגן, אכזרי עוד יותר ממנו, בנו השני היקרי, לעומת זאת, טוב לב ואדיב. כל אחד מבני המלוכה של קו מכיל בתוכו כללה שגוררת אותו לאלימות, אך נראה שהיקרי מנסה להילחם בה. הסיבה לכך היא אמו, אישה פשוטת עם שהיא צאצאית של שבט לומינה. כשהוא יודע שאם מותו של המלך מוגן ייקח את השלטון ויחד איתו את החרב, אובורו מתחיל לתכנן אמצעי נגד.
המלך ג'יגו לוקח תחת חסותו את שבט מי, שבט לוחמים, שמקום מושבו הוא בטירת מי שבסטורמהייל הצפונית. שבט מי נשבע לשרת את שבט קו, וראי מי הצעירה מתיידדת עם איקרי. מוגן, ששונא את איקרי ומתאהב את אמו, שולח את ראי מי ואחיה להרוג את אמא של איקרי. השניים סוחרים שודדים שיעשו זאת, אך כשהוא נפגש עם אמו הגוססת, הכללה האפלה בליבו של איקרי מתעוררת, והוא מחסל את השודדים בלי לדעת שהוא עושה זאת. הדבר מפחיד את ראי מי, והיא מבינה כעת את האפלה שמסתתרת בדמם של אנשי שבט קו ומפחדת מהם. זמן קצר לאחר מכן, איקרי פוגש את ריצו, בחור צעיר שחי בעוני עם אחותו הצעירה מיקה, והשניים מתיידדים. ריצו מצטרף לצבא מתוך רצון להתחזק כדי שלאחותו יהיו חיים טובים יותר. בעיירה ענייה סאי חיה ילדה יתומה בשם דולצ'יניה. כשהיא רואה רקדנית בשם קוואני מופיעה בעיר, היא רוצה להפוך לרקדנית ולכוכבת בעצמה ועוזבת את סאי. פפ ורוק קונים שטח כדי להקים עיירה למחירי כסף. בשנים הראשונות העיירה משגשגת, אך פפ לא יודע שרוק שינה את החוזה לכזה שהקונה המקורי, שהוא רוק בעצמו, ירוויח הרבה יותר מאשר שפפ ציפה. רוק עוזב את העיירה, אבל לא לפני שהוא מנסה לשכנע את פרטישיו, הבן של פפ, שהוא רואה כבעל פוטנציאל במסחר, להצטרף אליו ביבשת המזרחית לעבוד על מנוע הקיטור. אך פרטישיו מסרב, בטענה שהוא רוצה להישאר בעיירה ולעזור לה. סבסטיאן הוא כנב פשוט אצל הנחשים השחורים, ויום אחד הוא פוגש את מריאטה. בזמן מה אחר כך השניים התאהבו. היא שאלה אותו יום אחד חידה, מה הדבר היחיד שאי אפשר לגנוב? בעוד סבסטיאן לא יודע מה התשובה, היא עונה לו, ילד, וכך מגלה לו שהיא בהיריון. אולם השמחה של סבסטיאן נגמרה במהרה. מריאטה התאהבה בגבר אחר, קלוד. היא הרגה את התינוק שלה, והלכה אל קלוד והרתה בשבילו. היא חדה אותו את אותה חידה, והתשובה שלו הייתה אינסטינקט, ושאי אפשר להשתחרר מהכבלים של אדם שכובלים את האדם. למריאטה נולדה תינוקת, לה יקרה ת'רונה. סבסטיאן הורג את מריאטה, ולוקח את ת'רונה להיות חברה בנחשים השחורים. סבסטיאן, עכשיו מכונה אבא, הופך למנהיג הארגון יחד עם אישה המכונה אמא. הוא מגדל את ת'רונה כפרויקט אישי, מתוך אמונה שהיא תוכל להיות חזקה כדי להרוג אותו, ואולי אפילו להרוג את קלוד, וכן מתוך רצון להיות אבי האמיתי. פטריצ'ו, המכונה גם כציידת האפלה, היא ציידת שמעריצה את ארקנט, ועושה כל משימה שהיא נותנת לה. מתוקף תפקידה, היא צדה ומחסלת את קטרקטה, ומנסה לצוד את טרה וגלאסיס, אך נכשלת. רוי וטמנוס היו שני ילדים יתומים, שגדלו על ידי הפונטיף הראשי של פליימסצ'רץ'. בעוד רוי היה אדם תמים, טמנוס היה חשדן מטבעו. השניים גדלו והכירו טובה לפונטיף שגידל אותם. שניהם הצטרפו לכנסייה, ורוי נבחר להיות אינקוויזטור. יום אחד רוי והפונטיף מוצאים את קשת דם האפל בבחינה של הכנסייה, דבר שגורם לרוי לאבד את האמון בכנסייה. הוא מספר על כך לטמנוס, מזהיר אותו מלסמוך על הכנסייה, ונפרד מטמנוס כדי להסתיר את הקשת. הוא נתפס על ידי פטריצ'ור שלוקחת את הקשת. הוא הופך, ככל הנראה בגלל הקשת, ליצור לילה מפלצתי, אבל על זה אני אדבר קצת בהמשך. לאחר מכן, הפונטיף ממנה את טמנוס להיות אינקוויזטור במקום רוי. 10 שנים לפני תחילת המשחק, עוצת הביסלינגית נבחרת על ידי מאסטר ג'ובה, מנהיג כפר הביסלינגים ואריה מדבר, להיות שומרת האי. הוא מאמן אותה ומלמד אותה לדבר, ולכן היא מדברת בצורה נורמלית, ולא כמו שאר הביסלינגים. יום אחד הוא מציע לה 2 חיות, ואומר לה לבחור אחד להיות בן לוויה שלה. בוא נגיד שהיא בוחרת בשועל ולא בציפור, וקוראת לו אקלה. ברגע הבא, בן הלוויה השני, לצורך העניין הציפור, בוקע אפלה ובורח משם. חלק מצאצאי שבט לומינה, שמעבירים את השם אלפטיס בתורשה, חיים בסתר בקתדרלה בפליימסצ'רץ', תחת שמירתו של הפונטיף, שהוא היחיד שיודע על קיומם, וכיום חיה שם אישה עם השם הזה. אלפטיס מחזיקה בידיה שבר מהמראה שאלפריק נתן לבני השבט, כשהחצי השני מוחבא במערת הירח והשמש. והמשימה שלה היא לוודא שהשחר יגיע. שמועות על אוצר בשם אלפטיס מתפשטות ומגיעות אל ת'רונה וחבריה, והם מתערבים לגבי האם הן נכונות או לא. יומי ואחותה התאומה, צוקי, נולדו וגדלו יחד בקו. כילידות ממעמד נמוך, הן חיו בדלות עד שיום אחד מצאו לוט ישן שעורר את סקרנותה של יומי. הן היו נוהגות להסתובב בגרוטו השלב ולנגן שם יחדיו. לילה אחד הן שמעו את הוריהן מתווכחים על מי מהתאומות תישאר בבית ומי תעזוב. צוקי ניסתה לנחם את אחותה, ולאחר שיומי נרדמה, עזבה צוקי כדי שיומי תוכל להישאר. עם השנים הפכה יומי למוזיקאית מוכשרת בלוט, וזכתה לכינוי יומי בעלת 1000 הצלילים. במסעותיה ברחבי העולם, שבה לבסוף לקו והתאחדה עם צוקי, שהייתה עתה משרתת בארמון.
אך האיחוד היה קצר. הרווי ואוזוולד הם שני למדנים ששניהם רוצים להגיע לשורש של הקסם האמיתי היחיד, אבל כל אחד מהם לומד באופן שונה. בעוד אוזוולד לומד קסם באמצעות משוואות, הרווי בוחן את דמם של מפלצות, מתוך הבנה שבשונה מבני אדם, מפלצות מסוגלות לעשות קסמים בלי ללמוד אותם. השניים מתיידדים ולומדים ביחד, אבל למעשה הרווי מקנא באוזוולד ורוצה להביס אותו ביכולותיו. ארקנט מביאה להרווי את ספר השדים בבקשה שישלים אותו. בתמורה לכך, המסדר שלה יעזור לו להשלים את הקסם האמיתי היחיד. הוא מאמין שלצורך הקסם הזה עליו לערבב את דמם של יצורים רבים, כמו גם את הדם של שבט לומינה. לשמחתו, אשתו של אוזוולד היא צאצאית לשבט זה, ומתוך כך גם ביתו. הרווי שורף את ביתו של אוזוולד, מפליל את ידידו ברצח של בני משפחתו. אוזוולד נשלח לכלא באי פריג'יד, אם כי אורי טוענת שלפי בקשתו של אובורו המטרה הייתה שהוא ייהרג. האמת שאני עדיין לא סגור על למה, אבל לא משנה. הרווי לקח את אילנה, ביתו של אוזוולד, ובקסם השכיח ממנה את זהותו של אביה, וגרם לה לחשוב שהוא אביה האמיתי. הוא לקח את ריטה, אשתו של אוזוולד, ובעזרת המחקר שלו, ייצר מדמה יצור מפלצתי, מתוך ניסיון להגיע אל הקסם האמיתי היחיד. טנזי הייתה תסריטאית פשוטה, שהייתה מאוהבת בשחקן צעיר. השניים נישאו, אולם זמן קצר לאחר מכן, השחקן מת. כשהיא מרגישה שזו אשמתה, על כך שהיא העבידה אותו קשה בעבודות על המשחק שלה, היא הלכה אל הכנסייה בה הוא הצהיר בפניה את אהבתו אליה לראשונה. שם היא פגשה באחות מינט, שמרגיעה אותה. מינט גרמה לטנזי להריס אותה ולשכוח את אהובה. טנזי קוראת לה אלה, ומוכנה לעשות הכל בשבילה. מינט שלחה את טנזי לחפש להבות כחולות, וכדי לעשות זאת, טנזי הצטרפה ללהקה הנודדת של ג'יזל בתפקיד הבימאית. מתישהו, אם כי לא ברור לי לגמרי מתי, טנזי מגלה למינט על להבה כחולה שהיא מצאה בתותוהה. כפרס על כך, מינט נותנת לה לקרוא מספר הלילה, והמספר בו מושך אותה. ככל הנראה, טנזי ממשיכה להסתובב זמן מה אחרי כן עם הלהקה הנודדת של ג'יזל. לאחר שהיא למדה על הלהבה הקדושה שבתותוהה, מינט שולחת לשם את פטריצ'ור. פטריצ'ור תופסת את החיה שברחה להיות שט, ומביאה אותה אל הרווי, שבמשך השנים מבצע עליה ניסויים אכזריים שמביאים אליה אפלה. דודג'יניה הופכת לכוכבת על בזכות יכולות הריקוד שלה, ורואה לנגד עיניה רק את הרגשות של עצמה. אורסרש, העיר שנבנתה על ידי רוק ופפ, מתחילה לסבול משפל כלכלי, ופפ מתחיל לחלות. קבוצת מרפאים בשם מרפאי עיר מוצאים את עצמם בלוסט-סיד, שם קלוד שם את עינו על אחד מחברי הצעירים, טרוסו. הוא נתן לטרוסו את ספר הלילה לקריאה, וזה מושפע מהתוכן שלו. כשהוא מאמין שאין לחיים משמעות, טרוסו מחליט לקחת את המוטו של קבוצת המרפאים, להושיט יד עוזרת לכל מי שבצרה, לצורה קיצונית ומעוותת. אם החיים הם סבל, אז יד עוזרת תהיה להיפטר מהחיים, לא? בעזרת קסם שהוא מקבל מהרווי, טרוסו מפתח רעל שמתפזר בגשם סגול. ויום אחד, בעוד שאר חברי הארגון עוזבים את הכפר שלהם לסיור רפואי, טרוסו מוציא לפועל את התוכנית שלו. כשמרפאי עיר חוזרים לכפר, הם מגלים שכל התושבים חולים במחלה קשה, וגשם סגול נופל מהשמיים. הם מטפסים במעלה ההר ומתעמתים עם טרוסו. הוא מצהיר בפניהם שהוא מתכנן לעשות את אותו דבר בהכתרה שמתוכננת להתקיים בטימבריין. חברי מרפאי עיר מתחילים לחלות בעצמם, ומלאיה, בכוחות אחרונים, לוקחת את קסטי, מנהיגת הארגון, בעודה מחוסרת הכרה, לסירה ומשיטה אותה לעבר היבשת המערבית, יחד עם מעט עלי כותרת של פרח טיפות שלג, מתוך אמונה שהיא היחידה שתוכל למצוא תרופה. קסטי היא השורדת היחידה מבין מרפאי עיר, וכל תושבי הכפר נהרגים במחלה. ולמעשה, אני מאמין שכאן נגמרים הסיפורים שמתרחשים לפני תחילת המשחק עצמו. בואו עכשיו, סוף סוף, נתחיל את המשחק עצמו. אז בגלל המבנה של המשחק, הסדר הכרונולוגי של הפרקים לא לגמרי ברור, ולכן אני הולך לעשות כזה דבר. בגלל שאפשר להגיד שהפרקים הראשונים של כל אחת מהדמויות התרחשו בערך במקביל, אני אסביר מה קורה בפרק הראשון של כל דמות. אחר כך אני אספר את הסיפור של כל 8 הדמויות, אחת אחרי השנייה. אם כן, בואו נתחיל עם הדמות הראשונה שלנו. פרונה, פירו, סקרצ'י ודוני הסתבכו. מסיבת הגניבה שלהם מאחוזה של אציל בשם דיארמנטה לא הסתדרה כמו שצריך, והם נתפסו על ידי האויבים שלהם. הם תכננו לברוח מדלת שנמצאת בביוב, אבל מסיבה כלשהי היא הייתה נעולה. דוני נהרג במשימה, ושלושת הנותרים הצליחו לברוח ברגע האחרון. כשהיא חוזרת לבית המשחקים המפוקפק, שמהווה המחבוא של הנחשים השחורים בעיר ניו דלסטה, ת'רונה נפגשת עם אבא, ונותנת לו את מה שהם גנבו. עכשיו המשחק לא מראה את זה באופן ברור, כמו הרבה דברים, אבל בגלל שת'רונה אומרת שהם גנבו מטה, וגם שהיא מזהה אותו מאוחר יותר, ככל הנראה מדובר במטה הדם האפל.
אבא מרמז לפרונה שכנראה יש מרגל בנחשים השחורים, שבגללו המשימה כשלה. כשהדבר היחיד שאבא לימד אותה כל חייה היה להרוג ולגנוב, וכשאמא מאיימת על החברים בארגון בעונשים אלימים וכואבים, פרונה מתחילה לשנוא את החיים שם ואת שפיכות הדמים. היא שונאת את ריח הדם. כל אחד מחברי הארגון עונד לצווארו קולר עם 2 מנעולים, כשהמפתחות למנעולים נמצאים בידי אבא ואמא, ופרונה יודעת שאין סיכוי שהיא תוכל להשתחרר מזה. פרונה ופירו מדברים על מה שהם רוצים. פירו אומר לה שהוא רוצה לעלות בדרגות כדי שיוכל להשיג כסף שיאפשר לו לחיות חיים טובים יותר. אבל פרונה לא ידע לענות לו לגבי מה היא רוצה. מאוחר יותר, אבא נותן לפרונה משימה. לדבריו, סקראצ'י הוא הבוגד שחשף את המידע שלהם לדיארמנטה. על פרונה לחדור לאחוזה ולהרוג את סקראצ'י הבוגד. אך כשפרונה מגיעה לשם, היא מגלה שגם דיארמנטה, גם אנשי המשמר שלו וגם סקראצ'י כבר מתים. מולם מתגלה פירו, ואומר שהוא קיבל משימה לחדור לאחוזה ולהרוג את פרונה, הבוגדת. מסתבר ששלושת החברים קיבלו משימות זהות מאבא כדי להרוג אחד את השני, כשלמעשה איש אינו בוגד. פירו ניחש את זה, אבל בכל זאת הוא רוצה להרוג את פרונה. הוא רוצה להרוג את אבא ואת אמא, ולהפוך למנהיג החדש של הנחשים השחורים. פרונה ופירו נלחמים, ופרונה הורגת אותו. ברגעיו האחרונים, פירו דוחק בה להיות היורשת החדשה להנהגת הארגון. אבל היא אומרת לו שמה שהיא רוצה זה חופש. כעת, כשהיא רוצה להשתחרר, פרונה מחליטה להשיג את המפתחות מאבא ומאמא. היא יודעת שאמא יצאה לחפש חברים חדשים לארגון, ואבא יצא לווינטרבלום, כשהוא מחכה שם לפרונה כדי לתת לה משימה נוספת. על כן, פרונה יוצאת למסע כדי לחפש את 2 ההורים של הנחשים השחורים, להרוג אותם ולקחת מהם את המפתחות. בשלב כלשהו אחרי שפרונה עוזבת, אורי מבקרת בלוסט-סיד ונפגשת עם קלוד. הוא עורך לסיור בעיר ונותן לה את מטה אדם האפל. הוא אומר לה שהוא רואה הרבה פוטנציאל באישה שגנבה את זה בשבילו. אורי משם לוקחת את המטה לארקנט. תמנוס הוא אינקוויזטור צעיר של הכנסייה, והוא נשלח לחיות בפליימסצ'רץ'. הוא מספר לילדי העירייה על המלחמה של האלים בוידה. לאחר מכן, הפונטיף מדבר עם תמנוס. הוא מבקש ממנו לבוא לקתדרלה שבצפון העיר באותו הערב, כדי שהוא יסביר לו על משימתו. תמנוס ומינץ רואים שהפונטיף מדבר עם לוסיאן, תיאולוג מהיבשת המערבית, בעודם הולכים לקתדרלה. בעודו משוטט בעיירה, תמנוס נפגש בקריק, אביר קדוש צעיר, שנשלח לעיירה כדי להיות שומר הראש לעולים לרגל. קריק טוב הלב והתמים מזכיר לתמנוס את ידידו הטוב רוי, והטבע הציניקן שלו דוחף בתמנוס להציק לקריק. קריק מראה נאמנות עזה ללהבה הקדושה, גם כנגד מהפכנים שמתנגדים לכנסייה, והטבע המפקפק של תמנוס מבלבל אותו. השניים הולכים לקתדרלה, אולם שעריה נעולים. בעוד הם מחפשים מידע בלילה, הם נפגשים בוואטוס, הארכיטקט, שמגלה להם על כניסה לקתדרלה מתוך ביוב, בה השתמש הצוות השיפוצים לנוחיות. כשהם הגיעו לעולם הראשי של הקתדרלה, הם גילו שהחלון מנופץ, וגופתו של הפונטיף שוכבת במרכז החדר. מתגלה שם זאב מפלצתי והשניים מביסים אותו. לאחר מכן, בעזרת כישורי הבילוש שלו, תמנוס מגלה שמישהו ארגן את הופעת הזאב במטרה להרוג את הפונטיף. הוא מוצא ספר שנראה שהפונטיף השאיר כרמז, כשהוא היה מוכן למותו. קוברי, הסגנית של קלדינה, מגיעה ולוקחת את הפיקוד על החקירה. היא נאמנה למטרתה של קלדינה, וכל פעולותיה נעשות לטובת מטרה זו. תמנוס החשדן לא סומך עליה, ולא חושף את הספר שמצא בפניה, כשהוא תוהה איך היא ידעה להגיע לשם בכלל. בתוך הספר תמנוס מוצא פתק, שעליו כתוב, ובקרוב הלילה ייפול. קוברי אומרת לקריק שהוא קיבל משימה חדשה ושעליו לבוא איתה. כעת תמנוס מתכנן לצאת למסע. ראשית הוא רוצה לחקור את לוסיאן, התיאולוג שדיבר עם הפונטיף. בנוסף הוא מסוקרן לגבי הפתק. אוקיי, אז לגבי אוזוולד הדברים טיפה שונים. רוב הדמויות מצטרפות לקבוצה אחרי הפרק הראשון שלהן, אבל אוזוולד מצטרף דווקא אחרי הפרק השני שלו. זה לא יותר מדי משמעותי כי 2 הפרקים צמודים אחד לשני, אבל אני חושב שזה כי אם הם היו פרק אחד, הבוס היה באמצע הפרק, וזה היה מרגיש מוזר. אז זה לא נראה לי יותר מדי משנה, ולכן אנחנו יכולים להתחיל. אחרי שהוא נכלל לא עבד בחפו, אוזוולד תכנן את אמצעי הבריחה שלו, ואת הנקמה שלו בהרווי, שתגיע אחר כך. איש לא ברח מאי הכלא פריג'יד, אבל אוזוולד לא אומר נואש. הוא בנה תוכנית בצורה ממושכת ומחושבת, אסף את המידע הנחוץ לו, ולבסוף, אחרי 5 שנים, נשאר לו רק דבר אחד שהוא היה צריך. בן ברית, שיוכל לעזור לו במידה ומשהו לא ילך כשורה. הוא מוצא את האדם הנכון, גנב בשם אמרלד, שהיה אדם מאוד מוכר בין אסירי הכלא. השניים בורחים דרך מעבר תת-קרקעי, אך שם נתקלים בשומר דיווידס, שגילה שהוא ידע על תוכנית הבריחה שלהם, כי השומרים שמו עין על אמרלד. השניים מביסים בדיווידס ובורחים משם. זה סוף הפרק הראשון של אוזוולד, אבל הבריחה שלו עדיין לא הסתיימה.
הם יוצאים מהמבצר, אבל תוכנית הבריחה שלהם משתבשת. אוזוולד תכנן להתחבא על סיפון הספינה של מפקח שבא לבדוק את הכלא, אבל לאחר העימות שלהם בדייווידס, המפקח יהיה מוכן עליהם. כשהם רואים שהשמירה על הספינה עלתה, אוזוולד מעלה רעיון נוסף, להכין סירות מקש קפוא. אולם לפני שהם יוצאים, אמרד שואל את אוזוולד שאלה אחת, האם הוא באמת הרג את אשתו וביתו? אוזוולד הכחיש, וכתגובה אמרד החליט להיפרד מאוזוולד. בעוד הוא הציג את זה כמחאה על תוכנית סירת הקש, הייתה לו סיבה אחרת. בעוד אוזוולד בורח על סירת קש, אמרד מתחמק לסיפון ספינת המפקח. כשהוא יודע שהוא לא יוכל לברוח בעזרתה, הוא מעלה אותה באש. כשהם רואים את הספינה עולה באש בלב ים, אנשי המשמר סבורים ששני האסירים שברחו היו עליה כשהיא נשרפה, ומתו בתביעה. כך איש לא ימשיך לחפש את אוזוולד, וזה יצליח לברוח. בבריחתו אוזוולד מאבד את הכרתו, והוא חולם על אשתו. כשהוא מתעורר, הוא מגלה שהציל את חייו אדם זקן, למדן לשעבר, שחי בעיירה קייפ קולד. הוא נתן לו בגדים חמים, וביקש ממנו לחיות חיים מכובדים. אבל אוזוולד נשבע לנקום בהרווי, על שלקח לו את הכל, ועוזב את העיירה בחיפוש אחרי נקמה. כשאורי מספרת להרווי שהספינה טבעה, ועליה ככל הנראה אוזוולד, הרווי מחייך, כשהוא מאמין שאוזוולד שרד, ושהם ייפגשו בעתיד. בסמוך לכפר הביסלינגים הוקם כפר קטן של בני אדם שהחליט לחיות בתותוהה, בהנהגתה של קוהזה. בני אדם שרוצים להשיג עוד שטחים לא מסתדרים טוב עם הביסלינגים. כשילדה אנושית הולכת לאיבוד בקרב חיות הסוהר, קוהזה מבקשת מג'ובה עזרה. ג'ובה לא רוצה לסכן את חיי הביסלינגים עבור בני אדם, אבל אוצ'ט יוצאת לחיפושים. אוצ'ט מצילה את הילדה מהמערה ומתיידדת איתה. בדרך חזרה לכפר, אוצ'ט נתקלת ביצורים משונים. כשהיא מתקרבת לכפר שלה, היא רואה קבוצת ביסלינגים בחוץ, שאומרים שג'ובה נלחם במפלצת נוראה. אוצ'ט נכנסת לכפר ונלחמת במפלצת ומביסה אותה. זה פרט שלא שמתי לב אליו כששיחקתי, ואני לא חושב שהייתי שם לב אליו לולא הסרטון הזה. ברגעיו האחרונים היצור המפלצתי ממלמל כמה מילים, שלכאורה נשמעות חסרות פשר. אבל יש עוד דמות שאומרת את אותם מילים, רוי, חברו הטוב של תמנוס, ברגעיו האחרונים לפני שהוא נעלם. וכן, שעל גופו של היצור אפשר לראות מה שנראה כמו בגדי כהן קרועים. זו ראיה לכך שזה היה הגורל של רוי. ככל נראה כסת הדם האפל יכולה לגרום לאנשים להפוך למפלצתיים, כפי שבאופן דומה קורה לפטריצ'ור בהמשך. אחרי שאוצ'ט מביסה את היצור, ג'ובה מזהיר אותה מפני ליל ירח הארגמן, תופעה שמגיעה כל 400 שנה ומביאה אסון לתותוהה. והוא מאמין שהיצורים המפלצתיים שתקפו אותם הם ההתחלה של זה. הוא קורא לה ללכת לחפש את 3 יצורי האגדה כדי שיוכלו להציל את האי מהחורבן. אונייה ששטה מהיבשת המזרחית למערבית מבחינה בסירה קטנה בלב הים. בתוכה שוכבת דמות אנושית. הם מעלים את הדמות לסיפון ומגלים שמדובר באישה מחוסרת הכרה. לאחר שהיא מתעוררת היא מגלה שאין לה כל זיכרון לגבי הזהות שלה. למזלה שמה רשום על הבגד שלה, וכך היא לומדת שהיא נקראת קסטי. מהחקירה שלה של אנשי הסיפון היא לומדת שהיא כנראה הייתה על הסירה לכמה ימים. והציוד שלה מגלה לה שהיא מרפאה, או רוקחת. היא מבחינה בפרחים הלבנים שיוכנסו לתיקה, אבל לא מבינה את המשמעות שלהם. האונייה מביאה אותה לקנל בריין, שם היא מנסה לברר מידע על הזהות שלה. אולם אנשי העיירה לא רוצים כל קשר אליה, משהו במדים שלה מרתיע אותה. היא פוגשת נער חולה, ובעזרת מרפאה אחרת שמגיעה לכפר, מטפלת בו. המרפאה האחרת מציגה את עצמה בשם מלאיה. אל תדאגו, אני יודע, זה קצת מוזר, אבל ההסבר יופיע בהמשך. מסתבר שיכולותיה של קסטי כמרפאה נשארו למרות השכחה שלה. אחיו הגדול של הנער מגיע לפני שקסטי הספיקה לטפל בו לגמרי, ומגרש את קסטי, מתוך חשש לסכנה שהיא תביא לו. לטענתו, המדים שלה הם מדים של קבוצת מרפאים שם מרפאי ער, וקורא להם מביאי מחלות. קסטי חוששת שהמחלה של הנער תתפשט ברחבי העיירה, ומחליטה לנסות למצוא פתרון למרות מחאותיה של מלאיה. כשאנשי הכפר מתלבטים עם קסטי, היא מבקשת שיספרו לה על מרפאי ער. הם אומרים שהשמועות אומרות שהתרופות של מרפאי ער הם רעל, ושהם אפילו השמידו עיירה שלמה. המחלה מתחילה להתפשט בעיירה, וקסטי מיד מטפלת בחולים כדי להוריד להם את החום, אבל לא מוצאת פתרון אמיתי למחלה. כעת אנשי העיירה מקבלים את עזרתה של קסטי, ואומרים שלאחרונה היה טעם משונה למים. כשהיא מבינה את זה, היא הולכת למקור המים, לברר את מקור הזיהום. שם היא פוגשת 2 יצורים מורעלים שזיהמו את המים, ומביסה אותם. ואז היא מתארת את המים המורעלים. כשאנשי העיירה הבריאו, היחס שלהם אל קסטי משתפר. לאחר מכן, קסטי שואלת את מלאיה למה היא מטיילת. מלאיה עונה שהיא מנסה למצוא תרופה למחלה נוראה, ולמרות שהיא יודעת את המרכיבים, היא לא יודעת את המרשם להכנת התרופה. ובשביל זה היא מטיילת. אני יודע, זה לא הגיוני, זה יסתדר בהמשך, תרגעו. כשהיא מאמינה שמלאיה יודעת משהו על מרפאי ער, קסטי מנסה לתשאל אותה. אולם החקירה עליה מעלה זיכרון בעיניה של קסטי, בו מלאיה מכניסה אותה לסירה ביבשת המזרחית.
כשהיא חוזרת לעצמה, מלאיה נפרדת ממנה, וקסי לא מצליחה לתפוס אותה. כשהיא נרגעת, קסי מוצאת בתוך התיק שלה את יומן הטיפולים שלה, שם מוזכרות העיירות סאי ווינטרבלום, ושהיומן מכוסה בדם. בעקבות היומן, קסי יוצאת למסע לחיפוש אחרי זיכרונותיה. העיירה אורסרש הייתה בעבר מקום משגשג בזכות מחצב הכסף שלה, אולם כיום המצב מתחיל להתערער, וכמעט כל הכסף נלקח על ידי חבורה של בריונים אל הבעלים של השטח. פפ מרגיש רע על כך שפספס את החלק בחוזה שמאפשר לבעלים המקוריים של השטח לקחת אותו לפי רצונו, למרות הזרותיו של רוק כמה שנים קודם לכן. כל אנשי העיירה עניים, ובקושי יש להם כסף למזון או לתרופות, ופפ מרותק למיטה. כשהוא מרגיש שהדבר לא הוגן, פרטישיו וחבריו יוצאים להילחם בבריונים שלוקחים את הכסף ולהתעמת עם הבעלים של הקרקע. אחרי שהם מביסים את הבריונים שיושבים בבית הבעלים, גיף, המנהיג שלהם, מוכן לתת להם את הכסף שלהם בתמורה לכך שירחמו על חייו. בנוסף, הוא מגלה להם את זהותו של הבעלים, שהוא לא אחר מאשר רוק, ששינה את החוזה לאחר שנחתם, והרוויח מכל העסק על חשבון אנשי העיירה. כעת העיירה חזרה לעצמה, בעוד גיף הופך לעובד של פפ, שהחלים מכל יום. פפ מעודד את פרטישיו לצאת לעולם, להשתמש בכישורי המסחר שלו לטובת אנשים, ושהעיירה לא צריכה אותו יותר. כשהוא מודה שמאז שרוק עזב, הוא בעצמו רוצה לעזוב, פרטישיו יוצא למסע כדי להעלים את העוני מכל מקום שהוא יוכל. המלחמה של קו נגמרה. אחרי הניצחון האחרון, קזאן וריימי הלכו כל אחד לדרכם, עוזבים את קו. היום, 3 שנים אחרי המלחמה, היקרי הפך ללורד בקו, שמנסה לגשר על הפער במעמדות בין אנשי הארמון והצבא לבין פשוטי העם. צוקי, אחת מהמשרתות בארמון, קוראת לו לעצור מהומה בפונדק שמחולל אחד מאנשיו של מוגן. בנקיי, יועץ המלך הנאמן ביותר ושומר הראש שלו, קורא להיקרי לשיחה על החומה. שם היקרי מופתע לראות את אביו, המלך ג'יגו. הוא מתחרט על העבר המלא במלחמות, והוא רוצה לשנות את קו. המלך לא רוצה שעתידה של הממלכה יהיה מלא בשפיכות דמים כמו עברה, ועל כן הוא בוחר בהיקרי להיות יורש העצר, ולא מוגן הבכור. המלך חושד בפעילות מחתרתית של מוגן לקחת את הכתר בכוח, והיקרי מחליט לנסות לאסוף על כך מידע. הוא לומד מסוחר שרשאי להיכנס לטירה בחופשיות, שיש שמועות על משלוחי נשק שעוברים לטירה לאחרונה. הוא מספר לו על אתר המחירות בו מוגן נפגש עם סוחר הנשק. היקרי הולך לשם, אך מופתע לפגוש שם את ריצו. מסתבר שהשמועות שהתפשטו לאוזני הסוחר היו חלק מתרמית שנועדה להרחיק את היקרי מהעיר. ריצו מגלה שהוא לא חולק את חלומו של היקרי לעתיד ללא שפיכות דמים, אלא תומך באידיאולוגיה של מוגן, בה רק החזק שורד והצטרף לשורותיו. בינתיים, מוגן מעלה את העיר באש. היקרי וריצו נלחמים והיקרי מנצח. הוא חש בדחף עז להרוג את ריצו, דחף שנובע מהכללה שבדם שלו. אך היקרי דוחף את הכללה הזו החוצה וריצו בורח. היקרי חוזר אל קו ורואה איך היא עולה בלהבות. הוא נפגש עם צוקי הגוססת, שאומרת שהוא היחיד שיוכל להחזיר את קו לדרך הישר ולהציל אותה. הוא רץ לארמון כדי לנקום את מות האזרחים. בינתיים, מוגן מתעמת עם אביו ומביס אותו ברגע שהיקרי מגיע. היקרי נשבע לאביו הגוסס שהוא יביס את מוגן ויהיה מלך, אבל ג'יגו דוחק בו להשיג בני ברית ולא לעשות זאת לבד. בעזרת הסחת הדעת של בנקיי, היקרי בורח מקו, כשמוגן מכריז עליו כבוגד בממלכה. כעת היקרי יוצא למסע למצוא את בני בריתו לשעבר, קזאן וריימי. מה שהיקרי לא ידע הוא שאובורו, הלא הוא קזאן, היה זה שעזר למוגן להפיל את הממלכה. אגניה היא ביתה של הרקדנית המפורסמת קואני ושל חיית פשוט שחיה בעיירה קרופדייל. אמה מתה לפני זמן רב וכעת היא חיה יחד עם אביה ואחותה הצעירה פאלה. היא חולמת להיות כוכבת כמו אמה. היא אספה כסף רב בשביל המסע שלה, בכך שהופיעה בפונדק של גס בעיירה בריקודים, וסוף סוף אספה את כל הכסף שהיא צריכה, בעזרת אנשי העיירה הנדיבים. למחרת מתוכנן פסטיבל, שם היא מתכננת להופיע בפעם האחרונה לפני שהיא יוצאת למסע. אבא של אגניה מתנגד ליציאה שלה למסע, כי הוא חושב שחייה של כוכבת הם חיים קשים. אמא של אגניה הייתה חולה, ולא טיפלה בעצמה כי הייתה עסוקה יותר מדי בריקוד ובהופעות. בזמן התכנונים לפסטיבל, גס מספר לאגניה שפאלה, שהלכה לאסוף פירות יער, לא חזרה. כשהיא מודאגת, אגניה יצאה עם גס לחפש אותה ביער, וחשש היא תותקף על ידי דורדור, חזיר בר מפחיד. השניים מביסים את החזיר, רק בשביל לגלות שפאלה רק הלכה לחפש עוד פירות יער עמוק יותר. בדרכם הביתה הם פוגשים את אבא של אגניה. בגלל שהסמלה שלה נקראה, הוא נותן לה סמלה חדשה, הסמלה שאימה לבשה כשהיא הייתה מופיעה, שהוא תיקן בשבילה, ובכך מראה שהוא מקבל את רצונה להיות כוכבת שמעלה חיוכים על פניהם של אנשים. אגניה מופיעה בפסטיבל כשהיא לבושה בסמלה של אימה,
ולמחרת היא יוצאת למסע להיות כוכבת. ובזה סוף סוף נגמר הפרק הראשון של כל אחת מהדמויות. זה לא היה ארוך כל כך, נכון? אוי, לא. נראה לי שיש לנו דרך ארוכה למסע שלנו. כמה ארוך יהיה הסרטון הזה? אחרי שהיא עוזבת את העיר בה היא התחילה, הדמות הראשונה שבחרתם תפגוש בצד הדרך אדם בשם אל. נראה שהוא בעצמו במסע, אבל גנבו לו את התיק שלו. במקום לא רחוק משם, בלילה, היא יכולה לפגוש את הגנב, שמגלה בתוך התיק מפה של מקום שהוא לא מכיר. אחרי שהחבורה מביסה אותו, היא לוקחת את התיק ומחזירה אותו לאל. זה היה סתם עוד סיידקוויסט במשחק, שבטוח לגמרי שאין לזה שום משמעות לשום דבר שיקרה בהמשך, נכון? הדמויות יוצאות למסע ואחת אחרי השנייה נפגשות ומחליטות לעבוד ביחד ולהתלוות זו לזו. בנוסף, במהלך המסעות שלהם, הם מוצאים את עצמם ב8 מקדשים ל8 האלים, שם הם מקבלים עליהם את רצונותיהם של האלים, וגם כוח מיוחד. עכשיו, פה אנחנו נכנסים לקצת בעיה. הסדר בין האירועים לא קבוע, אז אני לא לגמרי יודע מהו הסדר הכרונולוגי הקנוני של האירועים. אני חושב שמה שאני אעשה זה אספר את הסיפור של כל דמות אחת אחרי השנייה. לגבי הסיפורים המשולבים, אני חושב שאני אגיע אליהם לאחר מכן. זה אולי לא יהיה לגמרי כרונולוגי, אבל זה יהיה יותר נוח לסיפור, לדעתי. וגם אני אשתדל לעשות את זה בקצרה, שלא נשאר כאן עד הבוקר. אז בואו נתחיל בת'רונה. קדימה! כשהיא מחפשת מידע לגבי מיקומה של אמא, ת'רונה מגיעה לאורסראש. שם היא לומדת על קיומו של סוחר עבדים בבית היציקה הישן, שבחלק האחורי של העיירה. בדרכה לבית היציקה, ת'רונה מבחינה בילד שעוקב אחריה. הילד לובש מסכה, וכשת'רונה גונבת אותה, היא מופתעת ממראה פניו. לאחר מכן היא נכנסת אל בית היציקה, ודורשת ללמוד מידע על מיקומה של אמא. סוחר העבדים מסרב לגלות לה, אלא אם כן היא תשתתף איתו במשחק הימורים מסוכן, סביב כוסות הרלה. אחרי שהיא מנצחת, הוא מגלה לה שאמא הלכה לוולגרוב, שם נמצאת הגינה של אמא, מקום בו היא מגדלת את הילדים שעתידים להיות בנחשים השחורים. לאחר שהיא עוזבת את בית היציקה, היא נתקלת שוב בילד, ומגלה שפניו זהות כמעט לפניו של פירו. הנער אומר שהוא עקב אחריה כי הוא מרגיש שהיא חשובה, והשניים יודעים ששניהם לא מכירים את האבות שלהם. ת'רונה הולכת להיפגש עם אבא כדי ללמוד על המשימה שלו בווינטרבלום. התוכנית שלה היא לחכות לרגע בו אבא יהרוג את המטרה שלו ולהרוג אותו אז. היא יודעת שהרגע בו מתנקש מבצע את ההרג, כל תשומת הלב שלו נתונה למטרה, וזה הרגע שהכי קל לפגוע בו. אך התוכנית שלה נכשלת כשאבא אומר לה שהוא רוצה שהיא תהרוג את המטרה. מנהיג ארגון הפשע, ארנבי השלג. בעוד היא נכנסת למחבוא ארנבים, היא פוגשת אישה כבולה, שמבקשת שהיא תשחרר אותה. היא מזכירה לת'רונה את עצמה, והיא נשבעת לשחרר אותה לאחר העבודה שלה. ת'רונה מגיעה אל מנהיג הארנבים, אבל ברגע שהיא מנסה להרוג אותו, היא נפצעת מהתקפה של אבא. הוא מספר לה שהוא ידע על התוכנית שלה, ועשה בדיוק מה שהיא תכננה. התקיף אותה ברגע שהיא מבצעת את ההרג. אבל הוא לא הורג אותה, ואומר לה שאם הוא רוצה להרוג אותו, שתלך לפגוש אותו במונטווייז. בדרכה החוצה, ת'רונה רואה שהבחורה שראתה לא נמצאת שם יותר. ת'רונה מגיעה למונטווייז, שם אבא מוביל אותה לכנסייה נטושה. הוא מספר לה על אימה אמיתית ועל היחסים שהיו לו איתה. הוא מודיע לת'רונה שאביה היה מייסד של הנחשים השחורים. לאחר מכן השניים נלחמים, ות'רונה מביסה אותו. ברגעיו האחרונים, ת'רונה מודה שהיא מפחדת וקוראת לו אבא בחיבה. הוא שמח שסוף סוף הוא האבא האמיתי שלה, אבל מודיע לה שהיא לא תשתחרר גם אם הוא ימות, ודוחק בה לפגוש את אביה האמיתי. ת'רונה מגיעה לוולגרוב להתעמת עם אמא. היא גונבת תלבושת נזירה כדי שתוכל להיכנס בלי חשש לבית היתומים, שם אמא מגדלת את הילדים, ומהירה שהיא מעולם לא גדלה שם כי אותה גידל אבא. היא מבחינה בילדה צעירה עם כישורי גניבה ועוקבת אחריה עד שמגיעה לבית היתומים שבלב היער. היא פוגשת את שומר בית היתומים, איש זקן, בכניסה לבניין, ושניהם שומעים כל פעמון. בעוד ת'רונה אומרת שהוא קול יפה, לא נראה שהשומר מסכים. בתוך בית היתומים היא רואה את אמא מכנסת את הילדים ומעניקה למירה, הילדה שת'רונה עקבה אחריה, קולר זהה לזה של ת'רונה, וקוראת לה לבוא אל הגינה שמאחורי הבית. ת'רונה הולכת בעקבותיהן אל הגינה ומגלה את מירה כבולה לפעמון גדול, ואת אמא מצליפה בה בשוט. אמא מגלה שהשתמשה במירה כדי למשוך לשם את ת'רונה. ת'רונה נלחמת באמא והורגת אותה. ולהפתעתה זה גורם למירה לכעוס. למרות הסבל מהעונשים הקשים שאמא נותנת ליתומים, מירה מרגישה שהיא האמא היחידה שהיא הכירה ואהבה אותה. היא נשבעת לנקום בת'רונה, ות'רונה אומרת לה את שמה כדי שתוכל לנסות לעשות זאת ביום מן הימים. היא לוקחת את המפתח לקולר מידי אמא ועוזבת. כעת, כשיש לה את שני המפתחות, ת'רונה מופתעת שאף אחד מהמפתחות לא מתאים לחור המנעול שבקולר שלה. כשהיא תמהה לגבי זה, היא חוזרת לניו דלסטה לחפש תשובות. שם, על קברו של פירו, היא רואה כתובת. אני אחכה במקום בו הכל התחיל.
כשהיא תוהה לגבי זהות הכותב, היא מתחילה להבין מה משמעות המסר לעצמו. הכל התחיל בגניבה שנכשלה, בה דוני נהרג. תוכנית הבריחה שלהם כללה דלת, אך זו הייתה נעולה. אם כן, למה הדלת הזו מובילה? היא מגלה שהמפתחות של אבא ואמא פותחים את הדלת, ומגלה מעברה השני מעבר סודי בהרים, שמוביל למעלית גונדולה שמנוהלת על ידי איש זקן. הזקן לוקח אותה ברכבל, הוא מספר לה סיפור על נסיך ונסיכה מממלכות יריבות שהתאהבו, והקימו את העיירה לוסט-סיד, אליה הם הולכים. ייתכן שהנסיך מהאגדה הוא לא אחר מאשר קלוד, מקים הנחשים השחורים. כשהגונדולה עוצרת, פרונה מהירה למדריך, שהוא מזכיר לה את שומר בית היתומים הזקן, וזה עונה לה שכנראה יש להם איזשהו אב משותף בהיסטוריה המשפחתית שלהם. פרונה מגיעה ללוסט-סיד, עיר מזוהמת, בה אנשים שבורים ולא שפויים לחלוטין, ושומעת בכי של תינוק. היא פוגשת אישה חלושה שמבקשת ממנה להרוג את בנה התינוק. פרונה הולכת בעקבות קולות הבכי במעלה הטירה, ופוגשת בקצה שלה אדם שנראה כמעט זהה לפירו, אוחז בידו בתינוק. זהו קלוד, מקים הנחשים השחורים. הוא מגלה לה את זהותו, את האלמותיות שלו, ואת יחסיו עם אמה, ואת העובדה שכל הנחשים השחורים, כולל פירו, סקראצ'י, אבא, אמא ופרונה עצמה, כולם ילדים שלו. האמת מכה בפרונה קשה, והשניים מתחילים להילחם. הוא משלח לעברה נחשי פנטום, צללים של אנשים מעברה. פירו, אבא, אמא, אפילו מריאטה ופרונה עצמה. לבסוף היא מביסה אותו. וכתגובה היא קורא לה יצירת המופת שלו. הוא נותן לה את המפתח לקולר שלה, וחד לה את החידה שמריאטה חדה. מהו הדבר היחיד שאי אפשר לגנוב? התשובה שפרונה ענתה הוא השחר. אותו ניתן לקחת, אך לא לגנוב. קלוד מרוצה מהתשובה ומת. בעוד זיכרונותיה מהעבר ומכל האנשים שפגשה עוברים בראשה, פרונה לוקחת את המפתח ומשחררת את עצמה מהקולר של צווארה. היא חופשייה, אבל החופש עדיין מריח בריח של דם. תמנוס מגיע לקאנל בריין, העיר בה חי לוסיאן התיאולוג. שם הוא רואה זירת רצח, בה נהרג המרפא של העיר, ותוהה אם זה קשור לרצח הפונטיף. אחר כך הוא נפגש שוב עם קריק, שנשלח לקאנל בריין. השניים מדברים, ותמנוס מגלה לקריק שלוסיאן כתב ספר בשם הלילה הארוך ביותר, דבר שמושך את עיניו. וכן, שהוא שמע מאנשי העירייה שהנרצח נפגש עם לוסיאן זמן קצר לפני מותו. השניים הולכים לביתו של לוסיאן ומגלים את המקום מבולגן, וגופתו של לוסיאן שוכבת במרכז החדר. בעוד הם חוקרים את הבית, קלדינה מגיעה יחד עם הסגנית קוברי ועוד חיילים לעיר. החקירה של תמנוס חושפת קטע ממחקר של לוסיאן, שמספר על אנשים שחיים בקרקרידג' על מנת לשמור על הלהבה הקדושה, והמשפט, ובקרוב הלילה ייפול, מופיע בהקשר הזה, מה שמעיד על כך שלוסיאן רצה להזהיר את הפונטיף. בנוסף, הוא מוצא ספר תפילות שמתאר את סדר התפילה הנכון, שהוא הסדר לפיו האלים נפלו בקרב מול וידה. מי שיתפלל בסדר הפוך יפיל עליו כללה. כשהוא מקשר בין האלים לנרצחים, תמנוס מבין שהנרצחים נהרגים לפי הסדר ההפוך לנפילה שלהם. הפונטיף מייצג את אלפריק, המרפא את דוטר, ולוסיאן הלמדן את אלפן. כשהוא מבין שהנרצח הבא ייצג את גבירת החן, קריק מזכיר לו שהם שמעו שרקדנית בשם הרמס אמורה להופיע בעיר. השניים הולכים להופעה שלה ורודפים אחרי המתנקש, שנכשל בלהרוג אותה, שמתגלה כוודוס הארכיטקט. הוא עולה על ספינה של אנשי המשמר הקדוש, וקריק ותמנוס נלחמים מולו ומביסים אותו. האמת שזה קטע שלא לגמרי הבנתי. אנחנו יודעים שוודוס הרג את האנשים שיש בידיהם דפים מספר הלילה, אבל לא ברור למה הוא החליט לפעול לפי סדר התפילה. לכאורה הוא עושה את זה בשביל טקס כלשהו, אבל הקשר בין הדברים לא כל כך ברור. קלדינה מגיעה לספינה ועוצרת את וודוס. קריק מבקש מקלדינה שתאפשר לתמנוס לחקור את וודוס בסטורמהייל, והיא מסכימה. קריק נפרד מתמנוס כשהוא לוקח את וודוס למאסר בסטורמהייל. לאחר שוודוס נעצר, קלדינה מוחקת כל זכר של המעצר שלו, ומוודאת שהוא עצמו יירצח, לאחר שהיא לקחה ממנו את דפי ספר הלילה החסרים שהוא אסף. אבל תמנוס לא יודע מזה דבר. לפניו יש שתי דרכים, ללכת לקרקרידג' וללמוד על שומרי הלהבה, ולחקור את וודוס. הוא מגיע לקרקרידג' וכבר נתקל בצרה. אנשי העיירה מסרבים לספק לו מידע על הריסות פלסן, שבהם אמורה להישמר הלהבה הקדושה, שהוזכרה ברשומות של לוסיאן. הוא מבחין שלאנשי העיירה יש שרשראות עם קמע בצורת ירח, והם מראים עוינות כלפי מסדר הלהבה הקדושה. בלילה הוא ישן בפונדק וחולם על יום הפרידה שלו מרוי. למחרת, בחורה מטיילת בשם רייזה מבקשת ממנו שיקח אותה אל הדרך הנטושה, כי הוא חבר במשרד הלהבה הקדושה. אולם כשהם מגיעים לקצה הדרך,
הוא מגלה שהוא ראה את שרשרת הירח שעל צווארה, וידע שלמעשה היא אחת מבני הכפר שמנסה לעצור אותו. היא מגלה שאנשי הכפר הם חברים במסדר צל הירח. וטמנוס מאמין שהיא לא באמת רצתה לעצור אותו. היא לבסוף מובילה אותו להריסות, שנקראות למעשה הריסות קל, ואומרת שהיא עושה זאת כדי לכפר על מעשיה. כשהוא חוקר את ההריסות, טמנוס לומד על אנשי קל ועל הטרגדיה שהם עברו בידי מסדר צל הירח. הוא לומד על קל, שנלחם נגד ארקסט, ועל אפלה שמסתתרת בלב הכפר חסר השם. הוא מוצא שם פתק שמדבר על נקמה במסדר צל הירח, ומזכיר את ספר הלילה, ומספר שוודוס אסף את הדפים החסרים. ככל הנראה, מהאנשים שנרצחו. כשהוא יוצא מההריסות, הוא שואל את רייזה מי המנהיג שלהם, והיא אומרת לו את המשפט המלא: אל תתמסר אל הדמדומים השקטים, כי האור יתהה ובקרוב הלילה ייפול. שהוא נלקח מספר הלילה, חלק מהלימוד של מסדר צל הירח, ולא של שומרי הלהבה. כעת, כשהוא מבין את הקשר בין מסדר צל הירח לספר הלילה, טמנוס ממשיך בדרכו. הוא מגיע לסטורמהייל, ושוב נפגש בקריק. השניים רוצים לברר מידע על ודוס, אבל אין שום אזכור שהוא הגיע בשום מקום. כשהם חושדים במשמר הקדוש עצמו, הם מחפשים רמזים. בעוד הוא עוקב אחרי מסילת דם, דמות מסתורית מתקיפה את טמנוס, ובורחת לאחר שקריק מגן עליו. מסילת הדם מובילה אותם לגופתו של ודוס, וטמנוס מסיק שמי שרצח אותו היה חבר במשמר הקדוש. קריק לא יכול להתכחש לעובדות, דבר ששובר את אמונתו, וטמנוס מספר לו על רוי. קריק רוצה להמשיך לחקור, אך טמנוס מחליט שילכו קודם לישון. אולם בעוד טמנוס ישן בפונדק, קריק חוקר, ומוצא פתח סודי במפקדת המשמר, שמוביל אותו לחדר עם ספרים סודיים. הוא מוצא שם ספר, ורוצה לספר על כך לטמנוס. למחרת בבוקר, טמנוס רואה קהל מתאסף ליד המפקדה. כשהוא מתקדם, הוא רואה את גופתו של קריק, כשבידו הוא אוחז פתק שמכיל את הציטוט מספר הלילה. כשהוא חוקר את הרצח של קריק, הוא מוצא את דרכו לפתח הסודי שקריק גילה. הוא מגיע לחדר הסודי. שם הוא מתעמת עם קוברי, שמגלה לו שהיא וקלדינה חברות במסדר צל הירח, ושקלדינה היא זו שרצחה את קריק, והיא זו שתכננה את כל האירועים שהחלו ברצח הפונטיף כדי לשחרר את הלילה לעולם. הוא מביס אותה, אך היא מסרבת לספר לו על המיקום בו קלדינה מתכננת להפעיל את הטקס. לאחר שהוא נשבע להחזיר את חובו לקריק, טמנוס יוצא לדרך. כשהוא יודע שהאפלה שאנשי קל פחדו ממנה נמצאת סמוך לכפר חסר השם, והוא מאמין שלשם הלכה קלדינה, הוא עושה לשם את דרכו. קלדינה מגיעה אל מערה בשם הסלע השסועה, שנמצאת מבעד לכפר חסר השם, עם כוח של אבירים קדושים. היא משאירה חלק לשמור על הכניסה מטמנוס, וממשיכה לתוך המערה עם השאר. כשהוא מגיע ליער שנמצא מבעד לכפר חסר השם בעקבות קלדינה, טמנוס הולך לאיבוד במהירות. הוא חוזר אל הכפר ומבקש מביסלינג מדריך בשם שירלוטו שיראה לו את הדרך. בפתח המערה, שירלוטו מסביר לטמנוס על הניסיון של דרקס לשחרר את הצל על העולם, ושהוא קילל את בני אדם להפוך לביסלינגים, שמאז שומרים על המערה שמתוכה הצל יכול להגיע. כשקלדינה מגיעה אל קצה המערה, אורט, אחד מחייליה שהיה ידידו של קריק, מתעמת איתה לגבי הרצח שלו. אומר שהוא זיהה מהפציעה שלו, שהיה זה הנשק שלה שהרג אותו. קלדינה מתקיפה אותו ואת שאר החיילים, ואז מפעילה את הטקס. בעזרת הצל שהיא מזמנת, היא משתלטת על חלק מהאבירים הקדושים, וגורמת להם להתקיף את חבריהם. טמנוס מתקדם במערה, עד שהוא פוגש את אורט הפצוע ואת חבריו מחוסרי ההכרה, ואורט מבקש ממנו לעצור את קלדינה. הוא מתחקר אותה בכפירה, והיא קוראת לו להצטרף אליה. הוא מסרב והם נלחמים. במהלך הקרב, קלדינה מראה את שנאתה לאנושות ולאלים שהביאו את האנושות לעולם, ונותנת לצל להיכנס אליה. אבל בגלל שהטקס שקיבלה היה לא שלם, הצל משתלט עליה, והופך אותה ליצור מפלצתי. לאחר שהוא מביס אותה, הגופה נעלם, וטמנוס הולך. לאחר מכן, אורי מגיע לשם ולוקחת את ספר הלילה. לאחר מכן, המשמר הקדוש איבד את סמכותו, וגורלו של הארגון ניתן לידי החוק. טמנוס חוזר לפליימס צ'רץ', אך עדיין יש תעלומות שהוא רוצה לפתור. מי היה המנהיג של מסדר צל הירח? ומהו כוח הצל, אותו קלדינה רצתה להשיג, והמשמר הקדוש הסתיר? על כן, טמנוס נפרד ממינט ויוצא למסע חדש, בטענה שאין לו יעד. אוזוולד מגיע לקונינג קריק, העיר בה הוא חי בעבר עם משפחתו, כדי למצוא רמזים לגבי המיקום של הרווי. הוא מבקר בהריסות ביתו, ואז הולך למעבדה שלו, שנשארה שלמה. שם הוא מגלה שהרווי לקח חלקים מהמחקר שלו ומהנוסחה של הקסם האמיתי היחיד. הגברת קלריסה, שהייתה עוזרת של אוזוולד בתקופת היותו חוקר, מגיעה למעבדה. לאחר שהוא מוכיח לה את זהותו ושהוא לא מתחזה, היא מודיעה לו שהיא תמיד האמינה שהוא חף מפשע. הוא משיג שאנשים במשמר העיר היו שותפים להפללה שלו מצד הרווי. בחיפושיו אחרי רמזים, הוא לומד שהמפקח הנוכחי, סטנבר, נפגש עם הרווי זמן קצר לפני המעצר של אוזוולד, ושהוא היה זה שפקד על מעצרו. קלריסה מנסה לשכנע את אוזוולד שלא לחפש נקמה, ומספרת לו על בעלה, שהיה במשמר וגופתו נמצאה על החוף,
שאנשי המשמר לא מוכנים לחקור את המוות שלו, והכריזו עליו כהתאבדות. אוסוולד לא משתכנע ומתעמת עם סטנבר. סטנבר מודה שהוא לקח שוחד מהרווי ומאיים להרוג את אוסוולד. אבל אוסוולד מביס אותו. הוא דוחק בסטנבר שיספר לו על המיקום של הרווי, וזה מספר לו שהוא הלך למונטווייז. אוסוולד מבין שהרווי מעוניין למשוך אותו אליו ולהיפגש איתו, אחרת הוא היה הורג את סטנבר ולא בוחר ללכת למקום בו הם נפגשו לראשונה. לאחר עוד תחנונים מצד קלריסה, אוסוולד שוב מתעלם ממנה והולך למונטווייז. במונטווייז, אוסוולד מתחקר את הלמדנים שבספרייה לגבי המיקום של הרווי. בעזרת החקירה שלו הוא מוצא פתח סודי שמוביל אותו למעבדה של הרווי. שם הוא מוצא חימרות שהרווי ייצר, ותוהה אם הוא ישתמש בנוסחה שהוא גנב ממנו. לאחר שהוא מביס את הקימרת שתקפו אותו, הוא ממשיך הלאה. הוא נפגש עם הרווי ושואל אותו מדוע הוא הרג את אשתו וביתו. כתגובה לכך, הרווי מזמן שם יצור מפלסטי, את הגולם המתאבל, ואוסוולד נחרד לגלות שהרווי ייצר את היצור הזה מריטה, אשתו. לאחר שהוא הביס את היצור, אוסוולד הסיק שהיצור אינו ריטה, אלא מפלצת שדמה של ריטה הוא חודר לתוכה. הרווי מגלה לו שריטה היא צאצאית לשבט לומינה, ושבעזרת הדם של שבט זה, מורשת האור, הוא מסוגל לזמן את כוח הצל. הוא חושף בפני אוסוולד את אלנה, שאינה זוכרת את פניו של אוסוולד ומאמינה שהרווי הוא אביה. הוא אומר שהניסוי על ריטה היה כישלון, אבל הניסוי הבא שהוא מתכנן על אלנה יעבוד ועוזב. כשהוא מנסה לברר לאן הרווי הלך, אוסוולד נזכר שהמחשב דרקסט גם מתייחס במחקר שלו אל מורשת האור. כעת אוסוולד יוצא לגראבל, מקום גבורתו של המחשף. כשכעת מטרתו אינה נקמה, אלא להציל את ביתו. בגראבל, אוסוולד נתקל בקבוצה של אנשים שיצאו לעלייה לרגל, והשתגעו, והחלו להתקיף אחד את השני. אוסוולד מסיק שמקור השיגעון הוא קריסטל אפל שיש בידיהם, ושודד אותם כדי להציל אותם. כהן מספר לו שהאפלה מגיעה מהריסות דסקרואן, שם קבור דארקסט. כשהוא מבין שהניסוי של הרווי החל, אוסוולד ממהר לשם. כשהוא מגיע אל קברו של דארקסט, הוא רואה את הרווי, אוחז בידיו את ספר השדים. הוא מבצע את הטקס שלו, כשלאחר מכן, הצעד היחיד שנותר לו כדי להשלים את הקסם האמיתי היחיד, יהיה לקחת את דמה של אלנה. בעזרת דמה, הרווי משלח לעבר אוסוולד גלמים אפלים, ואוסוולד מביס אותם. הוא ניגש אל אלנה שרק מחוסרת הכרה. הרווי מתקיף את אוסוולד ואלנה בעזרת הקסם האמיתי היחיד. כשהוא נזכר ברגעים בהם הוא לימד את ביתו, וכשהוא חש צורך אז להגן עליה, אוסוולד מפעיל גרסה משלו לקסם האמיתי היחיד מתוכו, להגן עליה. אוסוולד עצמו לא יודע מה המקור של הקסם החדש, והשניים נלחמים כדי לדעת מהו הקסם האמיתי היחיד, האמיתי. לאחר שאוסוולד מנצח, הרווי מסרב להכיר בהפסדו ונכבש על ידי כוחות הצלע. אוסוולד לוקח את ביתו ויוצא לכיוון קונינג קריק. לאחר מכן, אורי מגיע לדסקורין, לוקחת את ספר השדים ומשלבת אותו עם ספר הלילה, כדי לייצר את גרימואר הדם האפל. בקונינג קריק, אוסוולד מקפיד את אלנה בידי הגברת קלריסה, וחושש להיראות לפניה לפני שהיא מוכנה. אלנה יודעת כעת שהרווי לא אביה, אבל היא לא זוכרת עדיין את פניו של אביה האמיתי, ובינתיים היא לומדת אצל קלריסה. אוסוולד אומר לקלריסה שהרגשות שלו כשהגן על אלנה טעמו את הנוסחה שלו. קלריסה אומרת שזו הייתה אהבה, אבל אוסוולד לא מאמין בכך. כשהוא מאמין, על פי המסמכים של הרווי, שהוא לא עבד לבד, הוא ממשיך במסעו, לברר מי הם עמיתיו. בתקופה הקרובה, אורי עוקבת אחרי קלריסה ואלנה. להפתעתה, נראה שקלריסה מבחינה בה, והיא מחליטה להפסיק במעקב, בייחוד כשהיא לא רואה שום דבר חשוד. במסע, אוצ'ט הלכה ל3 מקומות בחיפוש אחרי 3 יצורי האגדה. בקונינג קריק היא שומעת קול שנשמע כמו בכי של חיה. כשהיא מאמינה שמדובר בקטרקטה, אוצ'ט ובן לווייתה הולכים אל החוף, והכל נשמע מאי לא רחוק משם. אחרי דרכם חוסמת אישה בשם אלפיונה, שלא מוכנה לתת להם להגיע לאי. אוצ'ט מביסה אותה ושטה אל האי. שם היא מוצאת עצמות ענקיות, ומבינה שהקול שהם שמעו היה קול הרוח שעברה דרך העצמות. אלפיונה מגיעה ואומרת לאוצ'ט שאלו עצמות של קטרקטה, ושאין לה מה להשיג מהן, כי אנשים אחרים כבר לקחו את כל הבשר שלה. אחרי שאוצ'ט אומרת לה שזו לא הסיבה שהיא באה, אלפיונה נרגעת קצת. היא מובילה את אוצ'ט אל לב מערת אל הים, ושם אלפיונה מספרת לאוצ'ט שמישהי בשם הציידת האפלה הרגה את קטרקטה. אלפיונה היא השורדת היחידה מקבוצת אנשים נקראים שומרי קטרקטה, ושאר חבריה נהרגו בקרב מול הציידת האפלה. לאחר מכן אלפיונה מראה לאוצ'ט ביצה, שמכילה את הילד של קטרקטה, עליה היא שמרה עד עכשיו. כשהיא סומכת על אוצ'ט, היא מפקידה את הביצה בידיה. רגע לאחר מכן הביצה בוקעת, ומתוכה יוצא דרקון ים קטן, הצאצא של קטרקטה. בהתחלה אוצ'ט מהססת מלקחת אותו כדי להגן על האי, אבל אלפיונה והדרקון משכנעים אותה אחרת, והיא נותנת לדרקון את השם אקטה.
בקרקרידג' אוצ'ט מחפשת מידע על טרה, אבל אנשי הכפר מפחדים מלספר לה על כך. מסתבר שטרה ישן מתחת לעיר, ובכל פעם שמנוחתו מופרעת, הוא מתרגז, הוא מרעיד את כל העיר, ולכן אנשי הכפר רוצים שטרה יישאר לישון לנצח. אוצ'ט נפגשת עם בחור צעיר רעב בשם פום, שמוכן להראות לה את הדרך לטרה בתמורה לכך שהיא תביא לו בשר ג'רקי ארומטי. אחרי שהיא מביאה לו את הבשר, השניים יורדים למקום מושבו של טרה, שמתעצבן כשאוצ'ט מאירה אותו. היא נלחמת בו. הוא מצליחה להרגיע אותו ולצוד אותו. כשהוא מזהה את אוצ'ט כביסלינגית, הוא מבין שהוא הוער בשביל לעצור את ליל ירח הארגמן, הוא מחליט להתלוות אליה. הוא מספר לה גם שציידת אחרת, שהיא כמובן פטריצ'ור, ניסתה לצוד אותו בעבר, וששניהם נפצעו מהעימות ביניהם, ושהוא ישן כדי לצבור כוח. אנשי הכפר כועסים על אוצ'ט בגלל רעידות האדמה, אך היא מרגיעה אותם שהרעידות לא יחזרו, כי היא לוקחת את טרה איתה. בסטורמהייל, אביר קדוש חוסם את דרכה של אוצ'ט מלעלות על ההר בראשו גלאסיס שוכנת, בגלל שהמקום מסוכן מסופת השלג. אוצ'ט לא אומרת נואש ונלחמת בו כדי להביס אותו ועולה במעלה ההר. כדי להתחמם, אוצ'ט צועקת בקול, אבל זה גורם למפולת שלגים שחוסמת את דרכם. צייד בשם הייג מגיע לשם הרעש, והוא אומר לה לא לעלות לפסגה כי זה מסוכן מדי, ושהשלג בהר הזה מלא בשנאה. הייג עולה בהר מדרך עוקפת, וזמן קצר אחר כך אוצ'ט פוגשת אותו, מנחם גופה שקפואה בתוך השלג. הוא מסביר לה שהגופה היא של אחיין שלו, שנהרג פה בעבר, בזמן שהשניים היו חלק מקבוצת ציידים שניסו לצוד את גלאסיס בשביל היוקרה שבדבר. כעת הוא מחפש את גופותיהם של חבריו לקבוצה, ומפולת שהשלג של אוצ'ט הוביל אותו למצוא את הגופה האחרונה. כשהיא שואלת אותו מה הוא יעשה עכשיו, הוא אומר שהוא רוצה לצוד את גלאסיס בעבור כל מי שנכשל ועוזב. כשהיא מגיעה לפסגה, אוצ'ט רואה את הייג פצוע קשה, וגלאסיס מגיעה, והיא דורשת מהם לעזוב. אוצ'ט רואה ביצה על פסגת ההר, ושמה לב שהיא שבורה. הייג מסביר לה שהציידים הרסו אותה בניסיון הציד שלהם. היא נוספת בהייג על איך שהוא צד, ומנסה להרגיע את גלאסיס, אבל לא הועיל, וגלאסיס מתקיפה אותה. רק אחרי שהיא מביסה אותה, גלאסיס נרגעת, וכשהיא שומעת על המשימה של אוצ'ט, היא מחליטה שלמרות שלא הייתה יכולה לשמור על הביצים שלה, היא תשמור על אוצ'ט ועל טוטוהה ומצטרפת אליה. אוצ'ט מנסה לשכנע את הייג לרדת מההר, ולבסוף כופה עליו לרדת. בביתו, אחרי שהוא נח קצת, הוא מספר לה על הציידת האפלה שהיא שתפה בצייד, ומתחרט על מעשיו. סופות השלג שנבעו מהשנאה של גלאסיס פסקו, ואוצ'ט, מלווה בשלושת יצורי האגדה, עושה את דרכה חזרה לטוטוהה. אוצ'ט חוזרת לכפר הביסלינגים של טוטוהה, ויחד עם ג'ובה ושאר בני הכפר מתכוננים לאסון שהגיע. קוהזה, שלא ידע דבר על ליל ירח הארגמן, נפגשת עם ג'ובה כדי לדבר איתו על המחלוקת לגבי השטח, אבל הוא לא מוכן לדבר איתה כי יש דברים חשובים יותר, דבר שמרגיז אותה. הירח הופך לאדום, ואוצ'ט שמה לב שהיא מריחה ריח מוכר. רגעים ספורים אחר כך, מפלצות משולות מתקיפות את בני האי. בזכות הגנת אנשי הכפר ויצורי האגדות, המפלצות לא מצליחות לחדור לעומק האי. בערך באותו הזמן, פטריצ'ור לוקחת את החיה שאוצ'ט לא בחרה, אלא להבה הקדושה שבטוטוהה, כשבידיה נמצאת קשת אדם האפל, ונותנת לה לתקוף אותה כקורבן אנושי. כתוצאה מכך, החיה הופכת לדארקלינג. פטריצ'ור משתנה לשלד מפלצתי מעופף, והלהבה קובעה. בני אדם בורחים אל הביסלינגים, כשהכפר שלהם מותקף על ידי המפלצות, ואחרי שהם רואים את הביסלינגים נלחמים להגן עליהם, קוהזו קוראת לבני האדם להצטרף לביסלינגים ולהילחם יחד איתם. אוצ'ט עושה את דרכה בלחימה במפלצות, ולבסוף מתמודדת מול מקור הריח המוכר, וזהו הדארקלינג, אותו היא לא בחרה לפני 10 שנים. הוא מביס אותה, כשהוא מתגלה כחזק יותר מג'ובה, אוצ'ט ויצורי האגדה ביחד, ואוצ'ט נופלת למים. בעוד הכל נראה אבוד, אור כחול בוהק מתוך ליבה של אוצ'ט, הלהבה הקדושה. בעזרת הכוח החדש, אוצ'ט חוזרת לחוף ומתעמתת שוב מול הדארקלינג. כעת היא מבינה בשביל מה היא נלחמת, בעבור ביתה והאנשים שחיים בו. לאחר שהיא מביסה את הדארקלינג, אוצ'ט מרגישה צער וחרטה על גורלו המר, ובין הלוויה שלה אומר שזה בזכות ליבה טוב הלב. אוצ'ט מנחמת את המפלצת הגוססת, נותנת לה מעט אוכל והמפלצת מתפוררת לאפר. אחרי שהאסון פוסק והירח חוזר למוטב, קוהזה מחליטה לשנות את דעתה לגבי הביסלינגים. אחרי שזיקנו את חייהם כדי להגן על כפר בני האדם, הוא רוצה ליצור חיים משותפים איתם. בינתיים, אוצ'ט מקבלת על עצמה את תפקיד המגנה של טוטוהה. קסיוס עושה את דרכה לסאי, בעקבות היומן שלה. שם היא לומדת שיש מלחמה בין אנשי החוץ, מהגרים שבאו לממלכה ממקום אחר, לבין ממלכת טיבריין. קסי עוזרת למרפאה המקומית בשם מאו, ונפגשת באדמונד, מפקד צבא קשוח ולא ידידותי. אחרי שאדמונד עוזב את מאהל הפצועים, קסי מנסה ללמוד ממאו על העברה, ומגלה שהיא עצמה הייתה המנהיגה של מרפאי ער,
כשהם באו בעבר לעיירה ונפגשו אז עם מאו. היא ומאו שומעים על עוד פצועים במערב העיר. קסטי יוצאת לשם ורואה את חיילי האויב פצועים. למרות ההתנגדות של אדמונד, היא מטפלת בפצועים ודוחקת בו לעזור בה. לאחר הטיפול, אדמונד מגלה לקסטי שהוא היה בעבר חייל בצד השני, אבל אחרי שראה את היחס הרע שהמהגרים מקבלים מהממלכה, הוא ערק והצטרף אליהם. גריף, מפקד הפלוגה של האויבים, מתעורר ואומר לקסטי שמפלצת הייתה מה שתקף אותם. אדמונד מנחש שמדובר באריה חול, והשניים ממשיכים קדימה לעזור לעוד פצועים. שם, אדמונד שוקע בחול. קסטי נכנסת למאורת המפלצת להציל אותו, ואז נלחמת במפלצת ומביסה אותה. בחזרה במעל הפצועים, גריף רואה את הטעות בתפיסתו כלפי המהגרים וכלפי אדמונד, ומכריז שינסה לשכנע את המלך עצמו לעצור את המלחמה ולקבל את המהגרים. גריף מגלה לקסטי שהוא יודע על מרפאי עיר והמוניטין הרע שלהם. היא לומדת ממנו על שמועה שאומרת שתושבים של כפר שמרפאי עיר ביקרו בו נהרגו אחד אחרי השני, ושהבורחים ממנו דיווחו על גשם סגול שנופל שם מענן משונה. זה מעלה זיכרונות בליבה של קסטי, של כפר ריק עם גשם סגול שיורד בו, ולאחר מכן קטע מהשיחה של מרפאי עיר עם טרוסו, לאחר שהוא המטיר את הגשם על הכפר. לאחר מכן קסטי נפרדת מגריף וממשיכה בדרכה. היא מגיעה לווינטרפול ושם מקבלת קבלת פנים חמה. נראה שאנשי העיר מכירים אותה, וזוכרים שהיא הייתה ידידה של האצילה החולה שאחראית על העיר, אישה בשם רוזה. מליה, הבת של רוזה, מגדלת צמחים בחממה שליד ביתם, אותה קסטי הכינה בביקורה הקודם. רוזה חולה מאוד, אבל היא רוצה להישאר בחיים עד שמליה תהיה בת 12, ותהיה יכולה לרשת את אחוזתה. אני חייב לציין שזה היה די מבלבל שבסיפור של קסטי יש שתי דמויות שונות עם שמות מאוד דומים, מליה ומליה. זה די בלבל אותי. אחרי שקסטי מכינה מהצמחים בגינה תרופה להקל על רוזה, השתיים חוזרות ורואות אותה מדברת עם גרג, האחיין שלה. גרג לא מרוצה מהאופן בו רוזה מנהלת את העיירה, והוא יהיה היורש של האחוזה אם רוזה תמות לפני שמליה תהיה בת 12. בעוד מליה מלווה את גרג החוצה, רוזה מסבירה לקסטי שגרג אמנם רוצה להיטיב עם העיר, אולם הוא עושה זאת בפזיזות ועלול להתעלם מצרכיהם של אנשי העיר. לילי המשרתת מספרת לקסטי שהיא מצאה פתק מגרג שאומר לה שהוא חטף את מליה, וקורא לה להיפגש איתו בפונדק שבאזור הגנבים. שם הוא מאמת אותה עם שכירי חרב ששכר כדי להפחיד אותה ולגרום לה להפסיק לטפל ברוזה ולעזוב. אולם שכירי החרב בהנהגתה של פלק מוכנים להרוג את קסטי למרות המחאות של גרג. קסטי מביסה את השודדים וגרג מצטער על מה שקרה, וקסטי מורה לו לשנות את דרכיו. הזמן עובר ומגיע יום הולדתה ה-12 של מליה. גרג כעת תומך בה להיבחר ליורשת של רוזה. בכוחותיה האחרונים רוזה מדברת עם קסטי, וקסטי לומדת ממנה על הביקור הקודם שלה בעיר. אז רוזה אמרה לקסטי שלמרות שהיא רוצה שמליה תירש אותה בשביל המשפחה, היא רוצה בעיקר שהיא תהיה שמחה. לאחר מכן רוזה נותנת למליה סיכת שיער כמתנת יום הולדת ואיחול שהיא תהיה שמחה ומתה. לאחר מכן בשיחה עם מליה, הילדה מזכירה את השם טרוסו, וזה מעלה בקסטי זיכרון מהעבר. יורנה, אחותו של טרוסו, הייתה ידידה של מליה, והיא מתה ממחלה. טרוסו הבטיח למליה שהוא ירפא את אמה, אבל לא האמין שהוא יוכל לעשות זאת. היה זה אז שהוא נפגש עם קסטי ומליה, מרפאי עיר, והחליט להצטרף אליהם. כעת קסטי זוכרת את המוטו של מרפאי עיר, להושיט יד עוזרת לכל מי שבצרה, ותוהה מי היה טרוסו. אחרי שהיא עוזבת את העיר, היא עושה סדר בזיכרונות שגילתה, ומליה מופיעה מולה. כשהיא שואלת אותה מדוע היא הסתירה את הקשר ביניהם, בפעם שעברה שנפגשו, מליה לא עונה, ושואלת את קסטי על הכפר היליקס, דבר שמעורר זיכרון בליבה של קסטי. מליה אומרת שהיא תחכה לה שם ונעלמת. קסטי מגיעה אל הכפר הנטוש, ופוגשת שם את מליה. מליה דוחקת בקסטי להיזכר מה קרה שם, וקסטי נזכרת בביקור שלהם בעיירה שנתיים קודם לכן. היא נזכרת בזהויות של שאר חברי מרפאי עיר שהם מליה, טרוסו, האחים אנדי ורנדי, ואלמה, שנישאה לרנדי. יחד עם טרוסו, היא עלתה לגבעה כדי לאסוף פריחת סנטנהו, כדי לרפא את סלי, ילדה קטנה שהתעלפה בפתאומיות. שם הוא מספר לקסטי שהסיבה שהוא הפך למרפא הייתה להציל את אחותו, אבל הוא נכשל. לאחר מכן, קסטי נזכרת באירוע שהתרחש ביום בו טרוסו שחרר את הגשם הסגול שהרג את אנשי הכפר, והצהיר על התוכנית שלו לעשות זאת בטימבריין. לאחר שהזיכרונות שלה שווים אליה, קסטי מבינה שהמליה שהיא פגשה עד עכשיו לא הייתה אמיתית, אלא רק שאריות של זיכרון, פנטום של חלום. לכן היא הייתה יכולה לספר לה רק דברים שהיא בעצמה כבר יודעת. כעת, כשכל זיכרונותיה שבו אליה, קסטי יודעת מה עליה לעשות. היא עושה את דרכה על טימבריין בניסיון לעצור את טרוסו. בטימבריין העיר מתכוננת להמלכה של המלך החדש. שם קסטי פוגשת את אדמונד. קסטי מספרת לו על הסכנה שטרוסו מתכנן, והשניים מחליטים להזהיר את אנשי העיר, אבל בשביל זה הם צריכים עוד כוח אדם. הם הולכים לפונדק, שם נחים אנשי המשמר. בהתחלה הם לא מקשיבים בקסטי ואדמונד, אבל גריב נמצא שם, מזהה אותם, ומחליט להיענות לבקשתם. כעת כל אנשי המשמר קוראים לאנשי העיר להיכנס לבתים ולהימנע מהמגע עם הגשם.
גשם שוטף התחיל לרדת, אבל כעת הוא עדיין לא סגול. קאסי מנחשת שטורסו נמצא בראש הטירה והולכת בעקבותיו. בראש הטירה קאסי מתעמתת עם טורסו, וכשהיא רואה שהלב שלו הפך לשחור משחור, היא מבינה שהדרך היחידה להציל חיים תהיה להרוג אותו. היא מצליחה להביס אותו, אבל בינתיים הגשם הרעיל כבר התחיל ליפול ולהשפיע עליה. כשהיא מרגישה נחלשת מהרעל, מלאיה שוב נגלית לעיני קאסי ודוחקת בה להיזכר במסע שלה. פיור בעל, מזור טהור, בו היא השתמשה לטהר את המים בקאנל בריין כדי לנטרל את הזיהום. עלי סקיילברק, אותו נתנה לרוזה ליצרה, להוציא את השיתוק מהגוף. פריחת סנטנר, אותה אספה כדי להציל את חייה של סאלי, בשביל להסיר את התנפחות. סקייבל, מזור שמיים, כדי לרפא עייפות. ולבסוף, פרח טיפות השלג שמלאיה נתנה לה ברגעי האחרונים, בשביל לעצור את הדימום אליו הגשם גורם. כשהיא מערבבת את כל החומרים האלה, קאסי מנסה את התרופה החדשה על עצמה, ומגלה שהתרופה יעילה כנגד הגשם הרעיל. לאחר מכן טורסו מתעורר, ומקבל את המוות על עצמו, רואה בו ישועה. טורסו אומר שקאסי לא השתנתה מאז שנפגשו, אבל תוהה כמה זמן היא תוכל להישאר כפי שהיא בעולם שהוא בית קברות של חורבן. הגשם חוזר לרגיל, וקאסי מחלקת את התרופה לאנשי העיר שנפגעו ממנו בעזרת אדמונד. לאחר מכן היא נחה בפונדק, ובחלומה זוכה להיפרד ממלאיה, ונותנת לה ולשאר מרפאי עיר לישון לנצח. לאחר שמתעוררת היא יוצאת אל ההכתרה. בדרך היא פוגשת את אורי, הכתבת, וזו מראיינת אותה בתור מי שהצילה את העיר. אבל קאסי אומרת שהיא לא עשתה זאת לבד, אלא בעזרתם של מרפאי עיר. עכשיו, לגבי פרטישיו, בנוסף לפרקים הרגילים שלו, הוא גם מסתובב בעולם ועשה כמה דברים מיוחדים כסוחר, פרקים קצרים שנקראים ריח המסחר. הוא עוזר לממן ספינה, ואז קונה אותה לעצמו, הוא מוכיח לסוחר אגדי את יכולותיו, ובכך משיג גישה לארכיון המפורסם שלו, והוא עוזר לממציאן לשווק את הגרמופון שלו ברחבי העולם. ותוך כדי הוא ממשיך את מסעותיו. בקלוקבנק, פרטישיו רואה איש בשם תורסטון, מנסה לגבות חוב מילד בשם וויל עבור החברה של רוק. אחרי שפרטישיו מציל את הילד, אורי הכתבת ניגשת אליו. היא מסבירה לו על ההצלחה של חברת רוק בזכות מנוע הקיטור. פרטישיו מודאג מכך שלמרות שהעיר משגשגת, יש בה הרבה עניים, ורוצה להיפגש עם רוק. הוא נכשל, אבל פוגש בעובד צעיר בשם פלויד, שמראה לו את הדרך למשרדים. אחרי שאומרים לו שרוק לא נמצא בהם, הוא חוזר למפעל, ושם רואה מנוע קיטור שונה מאחרים. פלויד מגיע ומסביר שהוא מנסה להפוך את מנוע הקיטור לקל יותר לייצור המוני, כדי להקל על חיי האזרחים. אחרי שפרטישיו, ששמח לעזור למטרה כזו, עוזר לו להתמודד עם מכשול קשה, השניים חוגגים ביחד בפונדק. כשהוא חוזר למפעל, פרטישיו רואה שגם פלויד וגם מנוע הקיטור לא נמצאים שם. הוא מותקף על ידי אנשי משמר, ואחרי שמביס אותם, ממשיך לחקור את המפעל. הוא מוצא את פלויד ותורסטון מדברים, כשתורסטון טוען שלפי החוזה, מנוע הקיטור המשוכלל שייך רק לחברה ולא נולד לייצור המוני. פרטישיו מתערב, ותורסטון משלח לעברו את הכלב של החברה, גרנט. אחרי שהוא מביס את הכלב, רוק מגיע ולא מכחיש את הרמאות שעשה באורסראש. פרטישיו מציע לעשות איתו עסקה. הוא יקנה את הזכות על מנוע הקיטור בעבור כל מחיר. רוק מסכים ומבקש 80 מיליארד דלים. פרטישיו לא מהסס למרות הסכום הבלתי אפשרי, ורוק עוזב. בעוד הוא ופלויד טועים איך הם ישיגו את הכסף, אורי מגיע. מגלה שהיא עקבה אחריהם בשביל סקופ לעיתון, ומספרת לפרטישיו שיש אציל עשיר ביותר בשם אלרונד בוולגרוב, שאולי יוכל לעזור לו. אחרי שפרטישיו עוזב, אורי מודה ביומנה האישי שהוא מבלבל אותה. היא לא מסוגלת להאמין שקיים אדם שפועל בלי שום מנוי אישי, וההצהרה שלו לפעול לטובת שיתוף דברים עם העולם לא נראית לאמינה. ואני חייב לציין שזה ממש לא הוגן, כי עד כמה שפרטישיו הוא טוב לב, ועד כמה שמטרותיו נעלות, הוא בסופו של דבר כן מרוויח מכל העסקאות שהוא עושה, ואם הוא בלבל את אורי, אז היא אמורה לשקשק מפחד מאנשים כמו קאסי, שהמוטו שלהם בחיים זה לעזור לאנשים. זה דבר שהרגשתי שהוא קצת לא מסדר לי, אבל בסדר, נמשיך הלאה. פרטישיו הגיע לוולגרוב, שם הוא עוזר לבחור צעיר להינצל ממחירה לא הוגנת, והבחור מודה לו בשתייה. בעוד הם מדברים, הבחור מספר לו על אלרונד, ועד כמה הוא עשיר ברמה שלא תאמן. הוא אומר לפרטישיו שאם יש לו איזשהו הישג כלכלי ביותר, הוא יוכל להשיג גישה לאלרונד. כשהוא מספר לו על אחד מההישגים המסחריים שלו בריח המסחר, הוא מצליח לשכנע את הסרט, שאומר שהוא יפנה את פרטישיו אל אלרונד. כשהוא מגיע לאחוזה של אלרונד מאוחר יותר, פרטישיו מופתע לגלות שהבחור הצעיר איתו דיבר היה אלרונד בעצמו, שנוטה להתחפש לפשוטם, כדי ללמוד על אנשי העיירה. כשהוא שומע על הבקשה ללוות 80 מיליארד דלים, אלרונד מוכן להסכים, בתנאי שפרטישיו ישיב לו משהו בתמורה. אם הוא יצליח להוציא את וולגרוב ממצבה הכלכלי הקשה, הוא יהיה מוכן לתת לו את הכסף. פרטישיו מחליט להפוך את הבניין הנטוש שבלב העיירה למרכז מסחרי גדול, שימשוך קהל רב ויחזיר את העיר לשגשוגה. הוא אוסף סוחרים מרחבי העיר, מצרכים מרחבי העולם, ואפילו מקבל את העזרה של אורי לפרסום המרכז. ולבסוף, הבניין הופך למרכז המסחרי של אלרונד.
אולם כשהוא הולך לאחוזה של אלרונד לדווח לו על כך, הוא רואה שהאחוזה מעולה בערפל. בפנים הוא נלחם נגד אויב מסתורי שמסתתר בערפל, שהתקיף את אלרונד ואת מי שהמשרת שלו. במהלך הקרב הערפל מתפזר, והאיש מתגלה כתורסטון, שיצר ערפל מעדים בעזרת מנוע קיטור. הוא מגלה שהוא פוטר אחרי העסק עם פרטישיו ורוצה להרוג את פרטישיו כדי לנקום בו וכדי לחזור לצד הטוב של רוק. אחרי הקרב פרטישיו נוזף את תורסטון, אומר לו שהוא פוטר בגלל השימוש בתכסיסים מלוכלכים, אבל סולח לו, ומוכן לתת לו הזדמנות חדשה. הוא מוכן להעסיק אותו אחרי שהוא ישיג את הזכות על מנוע הקיטור. כשהם מגיעים למרכז מסחרי, אלרונד נותן לפרטישיו צ'ק בסכום 80 מיליארד עלים. הוא מזהיר אותו לא לסמוך על רוק. אורי מגיעה, אחרי שבא לדווח על המרכז המסחרי, ומספרת לפרטישיו שרוק מתכנן לפרסם את מנוע הקיטור במפעל שלו שנמצא באי הפרטי שלו. כדי להגיע לשם, פרטישיו יהיה חייב סירה משלו, ולכן טוב שהוא הצליח לקנות סירה בריח המסחר שלו. מאוחר יותר, אורי שוב התוודה ביומנה, שהיא לא האמינה שפרטישיו יצליח להשיג את 80 מיליארד העלים מאלרונד, ושלראות את המרכז המסחרי עורר משהו חם בליבה. היא מודה שכשאמרה לפרטישיו שרעיונות כמו שלו הם מה שמביא אור לחייהם של אנשים שסובלים משקלים כבדים, היא התכוונה לכל מילה. היא מודה שפרטישיו מסקרן אותה ושהיא רוצה לראות איך הסיפור שלו ייגמר. באי של רוק פרטישיו מגלה שהכניסה למפעל חסומה לאנשים ללא אישור. לשמחתו, גם לאורי אין אישור, והיא מפנה אותו לדרך צדדית, דרך פתח אחורי שבפונדק העירוני. כשהם נכנסים, הם מותקפים על ידי שומרים. אורי נפרדת מפרטישיו, אומרת לו שהיא שמחה שהם נפגשו, והולכת אל השומרים כדי להסיח את דעתם. פרטישיו מתקדם, ולבסוף מגיע אל הכנס שבו רוק מתכנן לפרסם את מנוע הקיטור. רוק לא מוכן לקבל את הצ'ק, ופרטישיו מבין שהוא מעולם לא תכנן להשלים את החוזה. להפתעתיו, אלרונד מגיע בספינה שלו, ומביא את הכסף במזומן. כשאין לו אפשרויות אחרות, רוק מבטל את העסקה ומבטל את החוזה. הוא נכנס למחסן, ורגעים ספורים אחר כך יוצא משם על קטר קיטור שהוא עבד עליו. פרטישיו מתעמת מולו, ולבסוף מצליח להביס אותו. אחרי תבוסתו, רוק מתוודה שמאז שהיה ילד, תמיד הוא רצה להשיג משהו, ואחרי שהוא היה מתאמץ ועובד קשה להשיג אותו, הוא היה מיד עובר לרצות משהו אחר. כתוצאה מכך, הוא הפסיק לחשוב על איך הוא ישיג את מה שהוא רוצה. כעת הוא מאמין שאין לו דרך לחזור למוטב. הוא מוותר על הזכות על מנוע הקיטור, אבל להפתעתו, פרטישיו עוד רוצה לתת לו הזדמנות. הוא מציע לו לעבוד בעבורו. כמה ימים לאחר מכן, פפ ורוק, שחזרו ליחסים טובים, מדברים על תוכנית העסקים הבאה של פרטישיו, רכבת קיטור שתעבור ברחבי היבשת במהירות. בקלוקבנק, פרטישיו, כעת הבעלים של חברת פרטישיו ורוק, מציע לוויל, שעובד כמנקה נעליים, לעבוד על רכבת הקיטור. אורי לא מאמינה למה שפרטישיו עשה, והעובדה שהוא נתן את מנוע הקיטור לציבור, כפי שאמר שיעשה, למעשה ערערה מעט את תפיסת העולם שלה. האם פרטישיו יוכל באמת לשנות את העולם האפל והמכוער, אותו היא מכירה לעולם נפלא? היקרי הולך למונטווייז בחיפושים אחרי קזאן. הוא פוגש את קזאן בזירה המחתרתית, בה גלדיאטורים נכפים להילחם זה לזה למוות, והצופים מאמרים על הזוכים. קזאן מסכים להצטרף אל היקרי בניסיונו להפיל את מוגן מהמלכות בתנאי שהוא יעשה לו טובה, ואז דוחף את היקרי אל הזירה להתמודד בקרב הבא. לאחר שהיקרי מביס את האויב איתו הוא נלחם, קזאן מסביר לו שהוא רוצה שהוא ילחם בזירה כדי לעזור לו להיפטר מהחוב שלו בעקבות האימורים. לאחר מכן קזאן מסביר להיקרי את האמת מאחורי ספלוגה של העיר. היקרי נרשם כגלדיאטור לזירה ונלחם מול קבוצת לוחמים בבת אחת. כשהקהל רוצה לראות את היקרי נלחם למוות, וכשהיקרי רוצה להילחם בקרב אמיתי, הוא נכנס לקרב מול זטו השוחט. היקרי מביס אותו, אך מסרב להרוג אותו, למרות דרישות הקהל, זטו עצמו והצל שבליבו של היקרי. בנדלם, הלוחם החזק ביותר בזירה, מגיע להרוג את זטו, אבל היקרי מגן עליו. לפני הקרב בין היקרי לבנדלם, קזאן מתערב על ניצחונו של היקרי, שהזכייה מכפילה את האימור ב-10, בסכום של 300 מיליון עלים, מה שהביא לו 3 מיליארד אם הוא יזכה, סכום שאפילו בורנאו, המנהל המושחת של הזירה, לא יוכל לשלם. תוך כדי לחימה, בנדלם שואל את היקרי למה הוא נלחם, והוא עונה שהוא רוצה להיות מלך כמוהו לא נראה, שבונה את הממלכה לא באמצעות שפיכות דמים, אלא בעזרת ידידות. זטו מעורר את שאר הלוחמים למהפכה נגד בורנאו, דבר שקזאן אומר שהוא חיכה לו. היקרי מביס את בנדלם ומרחם על חייו למרות שהוא מתחנן להיהרג. אחרי שהוא מבקש הסברים מקזאן, קזאן אומר שהוא יענה, אבל קודם כל, שהוא יקבל את הזכייה שלו מבורנאו. כשהוא לא יכול לשלם, קזאן מחליט לקחת ממנו את הזירה במקום. הגלדיאטורים רוצים להרוג את בורנאו, אבל היקרי יוצר בדם כדי לעצור את מעגל הדמים, וזטו מסכים איתו. קזאן מספר להיקרי שהוא רצה לשחרר את הגלדיאטורים, ולכן הוא עשה את כל זה. הוא אומר לו שהוא היה בעבר כמוהם, עד שהמלך ג'יגו לקח אותו לצידו. דבר שלמעשה נכון, אם כי לא בדיוק כפי שהיקרי חשב. זטו והגלדיאטורים מוכנים להצטרף להיקרי במלחמתו כדי להשיב לו את חובם, דבר שקזאן מודה שהיה חלק מהתוכנית שלו.
קזאן אומר שהוא ייקח את הגלדיאטורים לריו ויפגש שם עם היקרי. היקרי אומר שהוא רוצה לפגוש את ריימי ולשכנע אותה להצטרף. לפני שהם נפרדים, קזאן מספר להיקרי על משלוח נשק שאמור להגיע ליער שסמוך לוולגרוב בשביל ממלכת קום, ושולח את היקרי לעצור את העסקה הזו. ביער בוולגרוב היקרי יוצר את העסקה ומגלה שהחיילים שהיו אמורים לקבל את הנשק היו הגנרל ראו וריצו. היקרי מביס את הגנרל ראו ומצליח לעצור את הצל שבליבו מלהרוג אותו. ראו מזהיר את היקרי שהצל יצליח להשתלט עליו בעתיד. ראו וריצו עוזבים, וראו מזהיר את ריצו שמוחזם מכך שהגנרל עצר אותו מלהרוג את היקרי מהדם המקולל של שושלת קו, שיכול להפוך הפסד לניצחון שלא משאיר שורדים. ריצו הורג את ראו ולוקח את ראשו. היקרי מביא את הנשקים לריו, שם קזאן אומר לו שריימי נמצאת בטירה שלה בסטורמהייל. מוגן הורג את מלך סא. הוא פוקד על אגיה, אחד מהגנרלים שלו, להרוג את כל אזרחיה, כדי שלא ינקמו בו על ההשתלטות שלו. לאחר מכן ריצו מגיע, הוא מביא אל מוגן את ראשו של ראו, בטענה שהוא עבד עם היקרי כדי להרוס את עסקת הנשק. מוגן משבח את ריצו, אבל אחרי שהוא הולך מודה בפני אגיה שהוא לא באמת סומך עליו, אבל מאמין שהוא יוכל לנצל אותו. הוא משבח את האומץ של ריצו להשתמש במוות של בן ברית למטרות אישיות. בטירת סטורמהייל, היקרי מופתע שקנזו, אחד מאנשיה של ריימי, לא נותן לו להיכנס. ואחרי שהיקרי מביס אותו ואת אנשיו, ריימי מגיע, ואומרת לו שמוגן ציווה שיערקו אותו. היא הורסת את הגשר עליו היקרי עומד, והוא נופל ומאבד את הכרתו. הוא מתעורר בתא כלא, וריימי אומרת לו שבבוקר הוא יוצא לו הורג. לאחר מכן, קנזו משחרר את היקרי ומתחנן בפניו שישחרר את ריימי מהפחד שמניע את הפעולות שלה. היקרי נלחם בריימי ומביס אותה. הוא מגלה לה שהוא יודע שההרג של לימון נעשה בשליחות מוגן, ושהוא לא כועס על שבט מייל שלקחו בזה חלק. הוא מדיע לה שיחכה לה ביקור ועוזב. זמן מה אחרי שהוא עוזב, אורי מגיע לסטורמהייל. יש בידה מכתב שמיועד לריימי, אותו נתן לאחיה. תוכן המכתב לא ברור, אבל כנראה שזה נועד למנוע ממנה להרוג את היקרי, ולגרום לה להצטרף למלחמה. היא רואה שהיקרי כנראה שכנע את ריימי בעצמו, ובכל זאת אורי מביאה את המכתב לאחד מהאנשיה של ריימי. ייתכן שהמכתב הזה היה מה שבסוף יגרום לה לבוא לעזור להיקרי בהמשך. עכשיו, בגלל שהדברים מבחינה כרונולוגית קצת מבלבלים, אז לא לגמרי ברור מתי זה קרה, אבל הכי מוקדם שזה יכול לקרות הוא אחרי שטמנוס, אוזוולד וקסטי סיימו את כל הסיפורים שלהם, ובעצם גם פרטישיו. וכשהיקרי לכל הפחות הגיע לפרק האחרון שלו, ולכן אני אגיד את זה כאן. אורי לוקחת את גרימואר הדם האפל אל הלהבה שסמוכה לקרקרידג'. היא מתכננת לתקור את עצמה ולהיות הקורבן שיכבד את הלהבה, אבל בעקבות המחשבות על פרטישיו חשה היסוס, ורק פוצעת את עצמה קשות. בכל זאת, היא מצליחה לכבות את הלהבה הקדושה. חלק מאנשי הכפר מוצאים אותה שם, ולוקחים אותה לכפר לטיפול. לאחר שהיא מתעוררת היא עוזבת את הכפר, ואיש לא יודע מה עלה בגורלה. היקרי, יחד עם גזן, הגלדיאטורים וחלק מאזרחי קו, מגיעים לשערי קו. הם פוגשים שם את בנקי, שמצטרף לעזרתם. גזן מעלה תוכנית שמנצלת סופת רוח כדי להגן על היקרי ואנשיו, בעוד הם פורצים דרך השער הראשי. היקרי ואנשיו מגיעים עד לפעמון השחר, שם הם נתפסים בידי אגהה. אך אז היקרי מכה בפעמון, דבר שמעורר בני ברית שהיו מסתרים בין אזרחי העיר, ביניהם גם ריימי שכבשה את פחדן ממוגן ואנשיה. היקרי ממשיך במעלה העתירה, ובדלת לפני כס המלכות פוגש את ריצו, כעת גנרל של מוגן. היקרי מביס את חברו ונאלץ להרוג אותו. ברגעיו האחרונים ריצו מבקש ממנו להכין עולם בו מיקה תהיה שמחה. היקרי מתעמת עם מוגן ומביס אותו. אבל מוגן לא מוכן לקבל את התבוסה, הוא מגלה להיקרי שהוא ציווה להרוג את אמו בגלל שושלת דמה. הוא טוען שעוצמה בונה את העולם ולא חמלה. כשהוא שומע את זה, הצל של היקרי דוחק בו להרוג את מוגן. היקרי מתעמת עם הצל שלו פעם אחת אחרונה, ולרגע נראה שהוא יפסיד כשהצל תופס אותו. אבל אז קולותיהם של חבריו, קזאן, ריימי ואפילו ריצו, עוזרים להיקרי להשתחרר מהאחיזה של הצל ומקנים לו עוצמה להביס אותו. מוגן לא מאמין שהיקרי כבש את הצל, ושולף את חרב הדם האפל כדי לקבל ממנה כוח. הוא הופך ליצור מפלצתי שאוחז בנשקים רבים, המלך המכוסה, והיקרי נלחם מולו בפעם האחרונה. הוא מביס אותו ומוגן חוזר לעצמו. כעת, כשהמסכה נפלה מעל פניו, היקרי רואה את פניו הזקנות, ודמויות הגופה לראשונה מזה שנים. קזאן מגיע, הוא מבקש מהיקרי להוביל את העם ואת הקריאה לניצחון, והיקרי עוזב. בעוד היקרי מבשר ללוחמים בחוץ שמוגן מת, קזאן מנצל את הסחת הדעת הזו ולוקח את חרב הדם האפל לעצמו, כשעוד צעד לעבר הצלחת התוכנית שלו הושלם. היקרי הופך למלכה של קו, אבל מצהיר שבנוסף להיותו מלך על הנתינים, הוא גם חברם, והוא מתכנן לשנות את קו, להסיט אותה מדרך שפיכות הדמים. הוא נפגש עם מיקה ומתנצל בפניה על מותו של אחיה. היא מהירה שבשונה מהיום בו הם נפגשו, השמיים כעת נטולי עננים.
אחרי שהיא עזבה את ביתה, אגניה מוצאת את עצמה בניו דלסטה, והמומה מהעיר הגדולה. הפרסומים אומרים שדולצ'ינאה, כוכבת העל, מופיעה בעיר, ואגניה מעוניינת לצפות בהופעה. היא מצליחה להשיג כרטיס וצופה בהופעה. אחרי ההופעה היא רוקדת ברחוב בהתרגשות, דבר שמושך את עיניו של גיל, שניסה להציץ על ההופעה בלי כרטיס, וגורש בידי למאני, מנהל התיאטרון. גיל מנהל את הפונדק שבחלק העזוב של העיר, ומזמין אותה לשתות אצלו קפה. הם מדברים על טבעם של חלומות, כשהוא מאמין שרק מעטים זוכים להשלים את חלומותיהם להיות כוכבים, בעוד השאר הם אבק כוכבים שמתפזר ברוח. כשהיא רואה את הפסנתר, אגניה שואלת את גיל אם הוא מנגן, אבל הוא מכחיש, אומר שהבעלים הקודמים של הפונדק היה פסנתרן מפורסם, ולימד אותו לנגן, אבל גיל מאמין שאין לו כישרון. אגניה מבקשת מגיל לנגן, אך הוא מסרב. היא מחליטה לרקוד על הבמה שם. היא אוספת אנשים מרחבי העיר ומתחילה לרקוד. אחרי שהם רואים את ההצלחה, אגניה נשארת לרקוד שם לכמה ימים, גם אם גיל לא יוכל לשלם לה. הפונדק מתחיל לשגשג, וזה מושך את תשומת הלב של למאני, שלא מעוניין בתחרות. הפרחחים שעובדים אצלו הורסים את הפונדק ואת הפסנתר. גיל אומר לאגניה שהוא חזר לנגן בפסנתר ולכתוב שירים בעקבות הגעתה, אבל עכשיו הוא חזר להאמין שהוא יישאר רק אבק כוכבים ברוח. בכעס, אגניה הולכת לתיאטרון להתעמת עם למאני. הוא טוען שהמקום היחיד שנולד לבידור הוא הבמה שלו, וכמובן רק מי שיכול לקנות כרטיס יוכל להיכנס. דבר זה מכעיס את אגניה, והם נלחמים. לאחר שהיא מביסה אותו, דולצ'ינאה, שהייתה מאחורי קלעים, מגיעה יחד עם שומרת הראש שלה, ורוניקה. היא נוזפת בלמאני, ואומרת לו שלא לגעת בפונדק של גיל, אחרת היא לא תרקוד בתיאטרון שלו, והוא נענה לבקשתה. דולצ'ינאה מזהירה את אגניה שהדרך לכוכבות מלאה בקוצים. בחזרה בפונדק, אגניה רואה שגיל תיקן את הפסנתר. גיל אומר לאגניה שתצא לעולם כדי לשמח את העולם, בעוד הוא וחבריו יישארו שם לשמח את העיר. הוא מנגן בפסנתר, ואגניה רוקדת שם ריקוד אחרון. כשהם נפרדים, גיל נותן לאגניה את התווים לשיר שהוא הלחין, שנקרא שיר התקווה, ואגניה מחליטה לחבר לשיר מילים. דולצ'ינאה וורוניקה מדברות לבדן, ונשמע שהיא לא עזרה לפונדק של גיל מתוך טוב לב, אלא רק כי היא לא רואה בו איום עבורה, ושיש לה איזושהי תוכנית משלה. בהמשך דרכה, אגניה מגיעה לטורפו-הפו, ופוגשת שם את הלהקה הנודדת של ג'יזל. הם תכננו להופיע על הבמה שבעיר, אבל העגלה שלהם נשברה. אגניה עוזרת להם לתקן את העגלה, ומתכננת לצפות בהופעה שלהם. אבל כשהיא הולכת לכיוון הבמה, היא מגלה שג'יזל ברחה. אגניה מוצאת אותה על אי קטן, שם היא אומרת לה שהיא משכחה את השורות שלה, ומרגישה שחייה כמבדרת נגמרו. אגניה מעודדת אותה ואומרת לה שהן נועדו להביא חיוכים לפניהם של אנשים. היא מחזירה אותה אל הבמה, והמקהלה מעלה ההופעה ומזמינה את אגניה לרקוד גם כן. לאחר ההופעה, חברות המקהלה אומרות לאגניה שיש בכוחה אפילו לזרוח יותר מדולצ'ינאה. הן מספרות לה על הגלה הגדולה שתהיה במרי הילס. לפני שהן נפרדות, ג'יזל מספרת לאגניה שהיא שמעה על אימה כשהיא הופיעה בסאי, שם היא רקדה לפני 20 שנה. אגניה מגיעה לסאי, ורואה שההשפטות שבחלק המזרחי הם מקום נטול תקווה. נערה בשם לילה עושה הרבה צרות, וקשקשה על פסל של רקדנית, שהיה מוכר לאגניה. אגניה פוגשת את פלט ואת אשתו, שמטפלים בילדים יתומים, ואלו מספרים לאגניה שהפסל הוא של הרקדנית שנותנת להם תקווה, וגם מספרים את יתומה שלמדה מהרקדנית ריקוד והפכה לכוכבת. ואגניה מספרת להם שהיא הבת שלה. לילה לא מאמינה בתקווה, ולא רואה ערך בריקוד, אבל כשהיא רואה את אגניה רוקדת, היא מסוקרנת מזה. ורוניקה מגיעה ואומרת לזקנים לעזוב את העיר, דבר אותו היא כבר עשתה בעבר. לילה מגרשת אותה, ופלט ואשתו מספרים לאגניה על עברה של לילה. היא ננטשה בידי הוריה, דבר ששאיר אותה מרירה עד היום. אגניה הולכת אל הפסל, ורואה את לילה מנסה לחקות את תנועות הריקוד של אגניה. אגניה מלמדת את לילה לרקוד, ואשתו של פלט, שרואה את זה, נזכרת איך אמא של אגניה לימדה את הילדה היתומה לפני 20 שנה, שהיא הייתה דולצ'ינאה. חבורה של בריונים מגיעה, ומתחילה להתקיף את התושבים. הם עובדים אצל דולצ'ינאה, שקנתה את השטח ורוצה לגרש את התושבים בכוח. אגניה הולכת להתעמת מולה, ודולצ'ינאה אומרת לה שהיא רוצה להפוך את העיירה לדולצ'ינאה לנד. כי היא לא יכולה לקבל את העובדה שכוכבת כמוה תגיע ממקום זנוח כזה. אגניה מוחה, אומרת שכוכבת אמיתית לא גורמת לכאב, ודולצ'ינאה משלחת נגדה את ורוניקה. לאחר שאגניה מנצחת, דולצ'ינאה מגלה שיש משהו מיוחד באגניה, ושהיא עצמה חושבת רק על השמחה שלה ולא של הקהל. היא גם מזהה את אגניה כבת של קוואני. היא נותנת לה זמן לפסטיבל החן, האירוע הגדול בגלה הגדולה. שם הקהל יחליט מי הכוכבת האמיתית. בחזרה בעיר, אנשי העיירה רואים שהפסל נהרס. הם מאמינים שהתקווה שלהם עבדה, אבל לילה נוזפת בהם. הוא מחליטה להיות התקווה החדשה שלהם, ומתחילה לרקוד, ואגניה מצטרפת אליה. אגניה נפרדת מלילה, והולכת לכיוון הגלה הגדולה. שם שני בריונים מציקים לה, ומנסים למנוע ממנה להגיע אל במת הירח והשמש ולחטוף אותה. היא מביסה אותם והם בורחים אל המעסיק שלהם, שאומר להם לא לחזור לפני שהם מצליחים לחטוף אותה. בהמשך דרכה, אגניה נפגשת עם ג'יזל והלהקה שלה, והן מתלוות אליה בדרכה לבמה. כשהם רואים את הבריונים שוב, טנזי מארגנת תופעת רחוב שלהן, שיסיחו את דעתם ויעזרו לאגניה לברוח.
אבל גם בעוד היא מתקרבת אל הבמה, היא מזהה עוד בריונים שמחפשים אותה. לשמחתה, גיל מגיע לשם בדיוק באותו הזמן. כשהוא שומע ממנה על הצרה שלה, הוא מחליט לעזור בהסחת הדעת. הוא מתחיל לנגן על הפסנתר שמונח ברחוב, ולמשוך קהל שיחסמו את דרכם של הבריונים. בנוסף, לילה מגיעה, רוקדת לקולות הנגינה של גיל. אחרי שאגניה בורחת לכיוון הבמה, לילה מתעמתת עם הבריונים ועוצרת אותם. אגניה מגיעה אל הבמה, ושם היא נפגשת עם לא אחר מאשר למאני, שהיה האיש ששכר את הבריונים לעצור את בעדה להגיע אל הבמה, כדי לנקום בה על ההפסד שלו מולה, והבושה שהוא חש אחר כך. אלא שאגניה לא זוכרת אותו בכלל. כשהוא בא להתקיף אותה, הוא נעצר על ידי ורוניקה, שאומרת שעשתה זאת רק כדי להגן על ההופעה של גבירתה. אגניה הולכת אל הבמה ומביאה את שיר התקווה. לא היא חיברה מילים במהלך מסע, שאת ההשראה אליהם היא קיבלה מכל מה שקרה לה ומכל הידידים שהיא פגשה בדרך. ההופעה מתחילה כשהקהל קורא קריאות עידוד לדולצ'יניה בלבד. בהתחלה שתי רוקדות לשיר של דולצ'יניה, הכל בשבילך. הריקוד המשותף שלהם מוצג במשחק כמו קרב, אבל הם לא באמת נלחמו אחת נגד השנייה. אחרי השיר הזה, הקהל התלהב עם מה שהוא ראה, וכך גם אגניה. אבל דולצ'יניה אומרת שאגניה איבדה את הזוהר שלה, ושכנראה אגניה איננה כוכב. בהתחלה אגניה טועה אם היא צודקת, אבל אז היא שמעת קריאות בשמה מהקהל. היא מסתכלת ורואה את ידידיה, ג'יזל והלהקה שלה, גיל, לילה, וגם גס ופעלה ואבא שלה. כשהיא מעודדת מהקריאות שלהם וגם של האנשים אחרים בקהל, אגניה מוכנה לרקוד בסיבוב השני, לצלילי שיר התקווה, בשבילם מכל ליבה. הריקוד האחרון מתחיל ולאחריו דולצ'יניה מברכת את אגניה, ומיד לאחר מכן מוכה בתדהמה מכך. אגניה התשושה נופלת, אך מנסה לעמד שוב, כי כל הקהל מחכה לה. זה מזכיר לדולצ'יניה את שיעורי הריקוד שלה מקואני, שאמרה שכוכב יכול ליזור גם אם הוא מלוכלך. דולצ'יניה מקבלת את ההפסד לאגניה והן יורדות מהבמה. הקהל קורא להדרן, ודולצ'יניה אומרת לאגניה שהוא בשבילה. לאחר שדולצ'יניה עוזבת, חבריה של אגניה מגיעים ומאחלים לה מזל טוב, ואפילו למאני מתוודה שהוא הפך להיות מעריץ שלה. אגניה חוזרת אל הבמה ורוקדת ריקוד אחרון כדי לשמח את הקהל. וזהו. וואו, זה היה ארוך. אבל סוף סוף סיימנו את המסע. לא, רגע, חכו. אל תלכו. כשאני אומר סיימנו, אני מתכוון שסיימנו את הסיפור הראשי של כל דמות. אבל המסע של המשחק עדיין לא נגמר. אל תתייאשו, עשינו את הרוב. נשאר לנו רק עוד קצת. קדימה! במהלך המסעות שלהם המטיילים נפגשים זה עם זה ומצטרפים לקבוצה. תוך כדי המסע הם מדברים בשיחות אישיות או קבוצתיות. הם עוזרים לעוברי אורח ואנשי העיירות, ולפעמים אפילו משפיעים על העולם בדרכים משמעותיות, כמו לתקן מבצר נטוש, לעזור לממציאן או לאסוף נשקים אגדיים. בנוסף, לכל זוג מהמטיילים יש סיפור קצר שמתרחש רק עבורם, ועל זה אני הולך לדבר כאן. לכל זוג יש 2 פרקים, כשברובם הפרק הראשון מתרחש אחרי שמסיימים את הפרק השני של כל אחד מבני הזוג, והשני בדרך כלל אחרי שמסיימים את הפרק האחרון של כל אחד מבני הזוג. לא תמיד זה כל כך רלוונטי לכרונולוגיה, אבל במקרים שכן אני אציין את זה. הסיפור הראשון שאספר עליו הוא הסיפור של הגנבת והכהן. פרונה וטמנוס מוצאים את עצמם שוב בפליימסרץ'. שם, פרונה מספרת לטמנוס על האגדה שאומרת שבקתדרלה מסתתר אוצר בשם אלפטיס, והיא נזכרת בהתערבות שלה עם פירו, דוני וסקרצ'י. השניים מחליטים לחקור את הנושא והולכים לקתדרלה. הם לומדים מנגר מקומי על חדר סודי בחדר הפונטיף, שמוביל למעבר סודי. המעבר מוביל אותם לחדר בו נמצאת אלפטיס. אחרי שהיא שומעת מטמנוס שהפונטיף מת, אלפטיס מהירה שהיא חשה בלהבה שבוערת בלבבות של טמנוס ופרונה, והיא יוצאת להשלים את משימתה. היא מפקידה בידיהם את שבר המראה שלה. אלפטיס עוזבת כדי לפגוש את שאר בני השבט שלה. כשהיא מוחזבת מהאמת מאחורי האוצר, פרונה נזכרת בהתערבות שלה עם חבריה, וזורקת את המטבעות שהם נתנו לה, כי היא הפסידה בהתערבות. מאוחר יותר השניים נמצאים בקונינג קריק, שם גופתה של אלפטיס נמצאת על החוף. כשהם תוהים לגבי המניע לרצח, הם מאמינים שזה קשור למשימה שלה. הם חוקרים את גופתה ומוצאים נייר מקופל שעליו כתוב מערת הירח והשמש, וכשהיום פוגש את הלילה. טמנוס אומר שככל הנראה מישהו ניסה לחקור אותה והרג אותה כשהיא לא אמרה דבר. ייתכן שמי שעינה את אלפטיס הם חברי מסדר צל הירח שרוצים לוודא שהמראה לעולם לא תימצא. השניים הולכים למערה, ושם בעזרת הרמז שעל הפתק מוצאים את השבר השני של המראה שמסתתר שם, יחד עם פתק עליו כתוב לאלו שמצפים אל השחר. הם מחברים את שני השברים למראה שלמה אבל מאובקת. לאחר מכן טמנוס נזכר בהגדה על אלפטיס, והשניים מחליטים להשלים את משימתה של אלפטיס משמה.
עכשיו לסיפור הבא, הסיפור של הלמדן והסוחר. במהלך ביקור בניו דלסטה, אוזוולד ופרטישיו רואים את רגולוס, למדן וחבר ותיק של אוזוולד, מתמוטט על הקרקע. מסתבר שהוא היה רעב מאוד, והם נתנו לו אוכל. רגולוס אומר שהוא רוצה להמציא טלסקופ שיאפשר להם לראות את הכוכבים. אבל אין לו מספיק תקציב להשלמת ההמצאה, והוא נכשל בהימורים להשיג עוד כסף. אוזוולד מעיר שהוא תמיד היה גרוע בכסף. פרטישיו מתנדב לרכוש בעבור רגולוס את החפצים הנדרשים, ורגולוס מפקיד בידיו את הכסף לכך. אחרי שפרטישיו קונה מאנשי העיר את החפצים הנחוצים, השניים נפגשים עם רגולוס בכיכר שלפני התיאטרון. רגולוס מזמין אותם למעבדה שלו במונטווייז, שם הם יוכלו לראות את ההמצאה שלו. מאוחר יותר, השניים מגיעים למונטווייז בחיפוש אחרי רגולוס. אולם כשהם נכנסים למעבדה שלו, הם מגלים אותו שוכב על הרצפה, והוא אומר שהמחקר שלו נגנב ושהוא שוב רעב מאוד. לדבריו, אחרי שהוא גמר את התקציב שלו למחקר, הוא הלווה כספים, וכערבון הוא נתן את הטלסקופ הגמור. אוזוולד מעיר שזו לא גנבה, ורגולוס מודה כשהוא מצטער על מעשיו. עד שהוא יחזיר את הכסף, הוא לא יוכל להסתכל בטלסקופ. השניים הולכים לבית המלווה, והם מגלים שלישיית פרחחים שעובדים עבורו, שלמעשה קיבלו כבר את הכסף הנחוץ מרגולוס, אבל הוא המשיך לשלם להם בלי לדעת על כך. הם מביסים את הפרחחים ונכנסים לדבר עם המלווה. מלווה הכספים מודה שהוא שינה את ההסכם, והצמד מביס את שאר הפרחחים שלו. אחרי שהפרחחים בורחים, אוזוולד שודד ממלווה הכספים את הטלסקופ, ואומר לו להתרחק מרגולוס. מאוחר יותר השניים מסתכלים על השמיים יחד עם רגולוס בעזרת הטלסקופ. רגולוס מעיר שהם רואים בשמיים קבוצת כוכבים שלא אמורים להיראות בתקופה הזו של השנה, כי הם אמורים להיות בשמיים בזמן היום. הוא אומר שלפי חקירת גורמי השמיים שהוא ביצע במשך שנים, מסתבר שעם הזמן הלילות מתארכים והימים מתקצרים. עכשיו נעבור לסיפור של הרקדנית והלוחם. היקרי והגנייה מוצאים את עצמם בריו, ושומעים מנגינה יפהפייה. היקרי מזהה את כלי הנגינה כלוט, והשניים ניגשים אל הנגנית יומי. כשהם שומעים ממנה שהיא אספה מנגינות מכל העולם, הם מתעניינים ומבקשים שתנגן להם. היא מבקשת מהם תשלום, אך אחרי שהיא קיבלה, היא דוחה אותם למחר, בטענה שהיא צריכה להתארגן. למחרת, הם רואים שהיא החליפה בגדים לבגדים יפים יותר, והיא מבקשת מהם שיביאו לה חלופה למיתר בלוי בלוט. הגנייה מסיקה שערת סוס, והם מביאים אותה ליומי. היא שוב דוחה אותם למחר, בטענה שההופעה תרשים אותם. בעוד היקרי מתחיל לחשוד, הגנייה סומכת על יומי. למחרת בלילה הם פוגשים את יומי במקום אחר, שם היא טוענת שהיא הייתה חייבת ללכת למקום בו היא יכולה לראות את הירח. כשהיא מרגישה שהבמה הנוכחית שלה היא הטובה ביותר, היא מתחילה לנגן להם שיר, שנקרא באור הלב. היקרי מזהה את השיר, אומר שהייתה לו ידידה שהייתה מנגנת בלוט לפניו, ששמה הוצוקי. הוא מעיר שיומי מנגנת שונה ממנה, כשהיא מכניסה מלנכוליה על הנגינה. יומי נפרדת מהשניים ועוזבת. מאוחר יותר, לאחר שהיקרי מביס את מוגן והופך למלך של קו, בן קיי מציע לערוך פסטיבל, לחגוג את הניצחון. אך היקרי מרגיש שזה לא ראוי, לאור הצער והכאב, שבני העיר חשים כלפי הנופלים בקרב. הגנייה אומרת שאם אנשי העיר יראו את היקרי שמח, זה ישמח גם אותם. היא מציעה שינהלו פסטיבל לשמחתם של הנופלים, פסטיבל שייתן לעם אפשרות להתאבל ויהווה טקס זיכרון. בן קיי מבקש מהגנייה לרקוד באירוע, ואחרי שהיא מסכימה, הוא מבקש מהם לאסוף עבורו 3 חפצים. יין לשימוש בטקס, שבר עץ מעץ קדוש ומסכה שתעטה את פניה של הרקדנית. אחרי שהשניים אוספים את החפצים מאנשי העיר, היקרי עובר לשלב הבא, להשיג מוזיקה שתלווה את ריקודה של הגנייה. בן קיי מספר על שמועה שנשמעים צלילים של לוט מהגרוטו השלב, והיקרי והגנייה יוצאים לשם. במערה הם מבחינים בתחריטים שמתארים את ההיסטוריה של קו. הם שומעים את צלילי הלוט והולכים בעומק המערה לצלילי הנעימה. בקצה המערה, ליד תחריט דומה, הם פוגשים את יומי. שם יומי מגלה להם שחיכתה להיקרי ונזכרה באחותה. היא מספרת להם על עברה ועל הפרידה שלה מאחותה. היקרי מבין מדבריה שאחותה היא צוקי, אותה הוא הכיר, ושהיא מתה בהתקפה של מוגן על העיר. יומי מודה שזה לא הוגן לנטור טינה כלפי היקרי, אבל זה מה שהיא חשה כלפיו כבן לשבט קו. הוא מוכן לקבל את שנאתה והשניים נלחמים. היקרי מצליח להביס אותה. לאחר מכן יומי מתנצלת בפני אחותה שלא הייתה יכולה להשיב לה על הטובה שעשתה לה. היקרי אומר ליומי שצוקי הייתה שמחה אם היא תמשיך לחיות, והגנייה מציעה לה להתפלל יחד לשמחתה של אחותה. היקרי מזמין את יומי להשתתף בטקס כדי להיפרד מאחותה ומשאר הנופלים. מאוחר יותר במהלך הטקס, הגנייה, כשהיא אותה מסכה, רוקדת לצלילי השיר באור הלב, אותו מנגנת יומי. יומי נזכרת במפגש האחרון שלה עם צוקי, בו היא ביקשה ממנה רק להמשיך לנגן.
שלב כלשהו לאחר מכן, אובורו לוקח את הגאה אל הגרוטו השלב, וחושף בפניו את הלהבה השלווה. הוא מגלה לו את זהותו האמיתית, ובעזרת חרב דם האפל, הורג אותו כקורבן לכיבוי הלהבה. וזהו הסיפור של הרקדנית והלוחם, ונשאר לנו רק לספר את הסיפור של המרפאה והציידת. במהלך מסען, אוצ'ט וקסטי מוצאות את עצמן בקרופדייל. בעוד אוצ'ט מעוניינת רק באכילת בשר, קסטי מעירה לה שדיאטה בשרית בלבד היא לא דבר טוב, ואוצ'ט מתלוננת שהיא מדברת אליה כמו אמא. הן ניגשות לדוכן בשר, שם המוכרת נותנת לאוצ'ט בשר דורדור, אבל היא כלל לא נהנית מהטעם. המוכרת מגלה שככה זה עם בשר ישן, כי בזמן האחרון הם לא מצליחים לצוד כלום. אוצ'ט מתנדבת ללכת ליער לבדוק מה קורה, והשתיים יוצאות. הן מבחינות בכך שהיער נראה שקט מדי, ואז מותקפות בידי דורדור עצבני. הן נלחמות מולו ומביסות אותו. קסטי רוצה לדעת מה קרה לו, אבל הוא בורח. הן הולכות בעקבותיו ופוגשות חיות מבועטות מסיבה כלשהי, שמבקשות מהן לא לפגוע בדורדור. בהמשך הן פוגשות את הדורדור הפצוע, וקסטי מטפלת בפצעיו, ונותנת לו את הכינוי וולי וולי. הוא מסביר לאוצ'ט שהייתה ביער מפלצת אפלה, אותם החיות לא הכירו, וממנה הם פחדו והתחבאו. זמן מאוחר יותר, השתיים חוזרות לקרופדייל, ומגלות שדוכן הבשר כבר לא נמצא שם. הן תוהות לגבי שלומו של וולי וולי, ומחליטות לבקר אותו. אולם כשהן נכנסות ליער, אוצ'ט לא מצליחה אפילו להריח אותו, ומעירה שאין כל סימן חיים, כאילו היער נעלם. בעוד הן ממשיכות בדרכן ביער, שנראה אפל מבדרך כלל, הן נתקלות במה שנראה כמו יד משונה חסרת ריח, שיוצאת מאזור מוזר אפל שנראה כמו הלילה. הקרבה אליה מקשה על קסטי, ואוצ'ט נלחמת ביד עם החיה המלווה שלה. אחרי שהיא מצליחה להביס את היד ולהבריח אותה, השתיים פוגשות את וולי וולי, שמצבו קשה. קסטי מזהה את התסמינים ככאלה שנבעו מהגשם של טרוסו. בעזרת אוצ'ט היא מטפלת בפצעיו של וולי וולי. השתיים מתקדמות בעקבות הצל, ומהר מאוד קסטי מגלה שהיא לבדה. היא ממשיכה הלאה ומוצאת את עצמה יותר ויותר בהפלה, והיא שומעת קולות כועסים וסובלים של מטופלים מעברה. לאחר מכן היא מגיעה למקום שחור, ומתוך אפלה בוקע קול שאומר לה שלא מחכה לדבר בוהק. קסטי מקבלת את דברי הקול, ואומרת שלמרות ניסיונותיה הרבים, היא איבדה הרבה אנשים. הקול מציע לקסטי נחמה, וקורא לה להצטרף אליו. קסטי כמעט נכנעת לאפלה, אך אז שומעת את קולה של אוצ'ט, קוראת לה לצאת מהאפלה. הקול האפל, שכעת רואים שהוא בוקע מאזור הזרוע המשונה, מאשים את אוצ'ט בכך שהיא בוהקת יותר מדי, ושאין לה אפלה בלב, דבר שכנראה מתקשר ללהבה הקדושה ששוכנת בליבה. השתיים נלחמות בזרועות המשונות שיוצאות מהאפלה, ומצליחות להביס אותן ולהבריח אותן, ולהחזיר את היער חזרה למוטב. קסטי תוהה מה היה המקום האפל בו הן היו, ומודה לאוצ'ט שהשיבה אותה לעצמה. חיות היער מודות בפניהן ונותנות להן לאכול מהאוכל הטעים ביותר ביער. ובזה למעשה מסתיימים הסיפורים המשולבים. לפני שנגיע לפרק הסופי של המשחק, בואו נספר קצת על סיפור צדדי אחד. כמו שאמרתי, במהלך המסע שלהם המטיילים עזרו לכל מיני אנשים. אחת מהאנשים האלה היא אחת מהספרניות במונטווייז, שמחפשת 3 ספרים להוסיף לארכיון שלהם. היא רוצה את שליחות מאי החיות, האגדה המוזרה של החומה הגדולה, ואת ממרחקי הגהנום. טוב, זה לא יכול להיות יותר מדי רע, נכון? המטיילים מביאים את הספרים לספרנית. זמן מה לאחר מכן הם פוגשים את אל בספרייה. זוכרים את אל? הוא האיש שאיבד את התיק בתחילת המסע. אם בפעם הראשונה שפגשתם את אל לא יכולתם ללמוד עליו בעזרת היכולת של קסטי, אוזוולד, היקרי או טמנוס, עכשיו אתם יכולים. הלימוד עליו מלמד שהוא נסיך בן 30 של ממלכה רחוקה מעבר לגבולות סוליסטיה. הוא אומר שהוא מצא את הספר ממרחקי גיהנום, אבל הוא לא מצליח לפענח את השפה הבאה הספר כתוב. באי חסר השם, המטיילים פוגשים את ג'ורג'ז לזולי, ואחרי שמצילים אותו מגיגנטיס, הם לומדים ממנו איך אפשר לתרגם שפות. הם מביאים את המידע הזה לאל, והוא אומר שזה מאשר את חששותיו, שהספר מהווה אות מבשר רעות. הוא נפרד מהמטיילים, ועושה את דרכו בהמשך מסעו. בהמשך, המטיילים מגיעים לאי שרק נקרא בסימני שאלה. במרכז האי יש שער גדול, שעד אז היה נעול, אבל כעת הוא פתוח. כשהם נכנסים, הם מוצאים מולם עם שורות של 8 בימות הרוסות. אוי, לא. זה סתם רפרנס, נכון? זה לא באמת. והמקום משנה את שמו לשער הגהנום? לא פיניס? טוב, אני לא יודע אם לחוש הקלה או דאגה משינוי השם.
כשהם ממשיכים בדרכם, הם רואים את אל, שוכב פצוע קשה, ליד הדלתות הגדולות שמובילות לשער הבא. הוא דוחק בהם שלא להתקדם, שהמקום מסוכן מדי, ומאבד את הכרתו. אבל המטיילים מחליטים להתקדם בכל זאת, ושם הם נתקלים בקול מסתורי שבוקע מתוך האפלה. לא, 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 לא. אני לא מוכן לזה. זה לא יכול להיות. הכהן שואל אותם למה הם באו, ואומר שאם הם רוצים לעצור את החזרה שלו, הוא יאכל אותם. ואז השמינייה נלחמת שוב פעם בגלדרה. עכשיו מחזירים להגניה. כל מכה שלהם קריטית נבדה. אוי לא, אחלה זצל. והיא בטח. אוי פורלים. לא! רגלי פיקרי. ספלט מת. כולם מתו חוץ מיקרי. אוף, ממש צריך לרפא. אוי לא. רגלי התקסתי, דווקא התקסתי, הוא רגלי. אוף. הוא מוריד להם כל כך הרבה. אני לא יודע מה לעשות. צריך שהגניה תהיה לפני קסטי. אוף. ואני טיפש עכשיו בתור הבא עם מיליון אנשים. וירגו את קסטי. אחלה זזל. תמיד הוא כל הזמן הורג לי את מי שאני צריך שהוא לא יהרוג. תפסיק להרוג לי את החבר'ה. אני צריך אותם בשביל להטיף אותך. הרג לי את הצ'אט. תפסיק להרוג לי את החבר'ה. וואי, הייתי כל כך קרוב. לא, למה החזרת אותו? לא, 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 הוא עושה את הטריק הזה עוד פעם, אני שונא את זה כל כך, אני חייב להרוג את כולם באותו סבב. אני לא יודע איך לעשות את זה. אני לא יודע איך לעשות את זה. אני לא יודע איך לעשות את זה. טוב, אז זה לא עבד. אבל אחרי הרבה התאמנות, עליית רמות, אכילת אגוזים וצפייה בעזרה באינטרנט, החבורה מגיעה לשם חזקה יותר ונלחמת מול גלדרה. הקרב קשה, מעייף, מפחיד ומלחיץ, אבל בסופו של דבר, סוף סוף הם מצליחים להביס אותו. בהתחלה הם מחסלים את העין הכל יודעת, ולאחר מכן הם נלחמים בגלדרה הנפול עצמו. למה? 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 למה זה היה חייב להיות שוב פעם גלדרה? לאחר שהוא מובס, גלדרה חוזר לאפלה ממנה הוא הגיע. אל ניגש אל המטיילים, לא מסוגל להאמין שהם הצליחו להביס ולכלוא את האל הרשע. הוא מודה להם ומספר להם שהוא בא כדי למצוא את הספר ממרחקי הגיהנום, ומסעו הוביל אותו אל הסיוט הזה, שהוא כמובן גם הסיוט שלי. כעת הוא יכול לחזור לביתו. כתודה הוא מגלה להם את שמו האמיתי. אלפרד הורנברג, המלך של ממלכת הורנברג. רגע, מי זה גלדרה בכלל? מה זה ממלכת הורנברג? טוב, בשביל זה צריך לשחק את מטיילי השמינייה הראשון. דרך אגב, בואו נעצור שנייה, כי אני חייב להתוודות פה על משהו. כששיחקתי את המשחק, משום מה חשבתי שהוא קשור לשושלת של קיט או של אלפין, אולי צאצא של אחד מהם, אבל למעשה זה בכלל לא נכון. ההפך, הוא הופיע בעצמו במטיילי השמינייה הראשון, אבל הגרסה המבוגרת שלו. רק במהלך הכנת הסרטון הזה חקרתי והבנתי. הוא המלך של הורנבורג, שנהרג על ידי הרהרדסט. אז לא ברור מה בדיוק היחס בין שני המשחקים בהקשר הזה, כאילו, הוא הגיע לעולם של המשחק השני כשהיה צעיר, שם השמינייה כלו את גלדרה, ואז מה? או שזה אחרי שהוא בעצמו מת והוא רק נראה צעיר? לא לגמרי הבנתי את ההיגיון של זה. הוא גם מופיע במשחק הסלולרי, אלופי היבשת, אותו לא שיחקתי כי אחרי משהו כמו רבע שעה שבה התעסקתי רק במכניקת הגאצ'ה, הבנתי שזה כנראה לא בשבילי. בכל מקרה, לאחר שהוא מגלה להם את זה, הוא נעלם באור בוהק. ככל הנראה חוזר לממלכתו, או לזמן שלו, או לעולם שלו, או לא ברור מה. בכל מקרה, זהו זה עם סיפור הצד הזה. במקור תכננתי לספר בו גם על כל הסיידקווסטים המדובבים, אלה שנקראים הפרק הבא, אבל זה רק יאריך הרבה יותר מדי את הסרטון הזה, שגם ככה הוא סופר דופר ארוך. אז אני חושב שאני אעצור כאן. לאחר שהם סיימו את כל המסעות שלהם, המטיילים יושבים ביחד למחנה. בזמן הארוחה הם מדברים ביניהם ומסכמים את המסע שלהם עם תוכניות לעתיד. לאחר שהם מדברים על חלומותיהם הם הולכים לישון. במהלך הלילה מינט, שהיא למעשה ארקנט, משתמשת במטה אדם האפל כדי להרוג את טנזי כקורבן, ומחבה את הלהבה שבפליימסצ'רץ'. כשארבע להבות כבויות, המקום בו וידה כלוא מתגלה בלב הים. אובורו הולך לשם במטרה להיות הכלי שיעיר את אל הצל. במהלך הלילה, כל המטיילים חולמים חלום. בחלומם, הם רואים מקום אפל, ובו להבה אפלה בוערת. כשהם מתעוררים ומגלים שכולם חלמו אותו חלום, הם תוהים לגבי פשר הדבר. תמנוס מאיר שהמקום בחלומו נראה לו מוכר, והם תוהים למה עדיין לילה.
בעוד הם בוחנים את סביבתם האפלה, אגניה שמה לב שהשמיים אפלים ושאין כוכבים. הם מותקפים על ידי יצורים אפלים, ואחרי שהם מביסים אותם, אוצ'ט מזהה אותם כיצורים כמו מה שהיא וקסטי נלחמו בהם ביער, ליד קרופדייל, ואוזוולד מקשר אותם לקסם האמיתי היחיד של הרווי, שנקרא הצל. הם מחליטים לצאת לחיפושים כדי למצוא את הפתרון לבעיה. כשהם לא יודעים מה לעשות, הם חושבים על הרעיון לחפש מקומות דומים למקום בו הם נמצאים, שאפופים באפלה גדולה. הם יוצאים לדרך בעולם שכעת שרוי בלילה נצחי. במהלך מסעם, הם שמים לב שהגרוטו השלב, הקתדרלה בפליימס צ'רץ', קבר החיות הסוהר שבטוטוהה והריסות פלסן, כולם אפופים באפלה, והם הולכים אחריהם אחד אחרי השני. בגרוטו השלב הם מוצאים את הלהבה הכבויה, ולידה פסלים של האלים ברנד וסילטיג'. בחקירה של הפסלים הם רואים עליהם כיתוב שהיורש של הרצונות שלהם צריך להשתמש במראה כדי להאיר את הלהבה עם האש שבלבבות שלהם. היקרי ואגניה, שקיבלו את רצונותיהם של ברנד וסילטיג', משתמשים במראה שבידיה של ת'רונה כדי להבעיר מחדש את הלהבה. הם רואים את זיכרונותיה של הלהבה, שכוללים את הרגע בו אובורו הורג את אגהה ומגלה לו את זהותו. בקבר חיות הסוהר, בני החבורה נלחמים במפלצת אימתנית, שזו למעשה פטריצ'ור, ולאחר מכן ניגשים על הלהבה הכבויה. לידה יש את פסליהם של דוטר ודרפנדי. קסטי ואוצ'ט, שירשו את רצונותיהם, משתמשים במראה כדי להעביר את הלהבה מחדש. כעת הם רואים את זיכרונותיה של הלהבה, ורואים כיצד פטריצ'ור הפכה את החיה שלא נבחרה על ידי אוצ'ט לדארקלינג, ובכך קיבתה את הלהבה. בהריסות פלסן המטיילים מוצאים את יומנה המפוזר של אורי, ולבסוף את הלהבה כבויה. לידה יש את פסליהם של אלפן וביפלגן. פרטישיו ואוזוולד שירשו את רצונותיהם, מבעירים מחדש את הלהבה ורואים את זיכרונותיה. שם הם רואים את אורי מקריבה את עצמה. לבסוף המטיילים מגיעים לפליימס צ'רץ', שם מינט מתגלה בפניהם. היא חושפת את זהותה כארקנט. תמנוס בהתחלה מתקשה להאמין שהיא הייתה האדם שהקים את מסדר הצל הירח, ופרונה מספרת לו על קלוד, שיכול היה לחיות לנצח. בנוסף, פרונה מזהה את המטה שארקנט אוחזת בו, שכן היא הייתה זו שגנבה אותו. המטיילים נלחמים בארקנט, ולבסוף מצליחים להביס אותה. מרגעי האחרונים מינט מותה שתמנוס היה האיום אמיתי ולא הפונטיף כפי שהיא חשבה. היא קוראת לת'רונה יצירת המופת של קלוד ואומרת לה שהיא לעולם לא תהיה חופשייה, ומילותיה האחרונות הן בקרוב הלילה ייפול. ת'רונה תוהה למה כוונתה, הרי נראה שהלילה כבר נפל, והם מבינים שכנראה זה עדיין לא הלילה. המטיילים הולכים ללהבה שמול הקתדרלה. הם מוצאים שם את יומנה של טנזי, ושם תמנוס ות'רונה, בהתאם לפסליהם של איילפריק ואייבר של עד הלהבה, מבהירים אותה מחדש עם המראה. הם רואים את זיכרונות הלהבה, בנראית מינט הורגת את טנזי. כעת, כשכל הלהבות בוערות מחדש, המטיילים ציפו שאולי הלילה ייפסק, אבל הלילה נשאר. במקום זאת, הלהבות מורות להם את הדרך אל וידניה, שנמצאת בלב הים. שם הם נפגשים עם אובורו. הוא שואל אותם אם באמת שווה יהיה להביא את השחר. אבל המטיילים יודעים שהם לא הצליחו לשכנע אותו, ולאחר הזמנה לשתייה, אובורו מקריב את עצמו ללהבה האפלה. הוא מחיה את וידה. עכשיו למעשה זה קצת מוזר, כי למדנו שקלוד תכנן שת'רונה תהיה הכלי להחיות את וידה, והסיבה לכך היא שיש בה את הדם של דרקסט וגם של וידה. ייתכן שאובורו הוא גם אחד מצאצאיו של קלוד ולכן הוא מתאים, או לחלופין שהוא למעשה כלי לא מושלם, אבל מספיק כדי להחיות את וידה. הרביעייה הראשונה שנלחמת מול וידה נכלת על ידיו באפלה. והרביעייה השנייה מתמודדת מולו כדי לשחרר אותם. לאחר שהם משתחררים, בפעם הראשונה, כל 8 המטיילים נלחמים יחדיו, כדי להביס את אל הרשע וידה. במהלך הקרב אפשר לראות שלוידה יש זרועות אפלות, שמזכירות מאוד את הזרועות מולן נלחמו אוצ'ט וקסטי ביער. אחרי שהוא מובס, ברגעיו האחרונים, וידה מזהיר את המטיילים שהוא נצחי, והלהבה האפלה קובע. המסע אל השחר נגמר והשחר מגיע. לאחר מכן החבורה חוזרת למחנה שלה ומבלה שם בפעם האחרונה, הפעם באמת. במעצר המטיילים מתכוננים למסעות הבאים שלהם, הפעם לכיוונים שונים. אחד אחרי השני, בסדר הפוך מהסדר בו הם נפגשו, כל אחד מהמטיילים נפרד מהשאר, עם תקווה שיום יבוא והם ייפגשו מחדש. זמן מה לאחר מכן, בניו דלסטה, המפגש הזה יוצא אל הפועל. המטיילים פוגשים זה את זה אחד אחרי השני, כמו גם את שאר האנשים אותם הם פגשו במסעותיהם. אם כי במקום אגניה, פאלה אחותה מצטרפת עליהם. הסיבה למפגש היא שאגניה מעלה ההופעה בעיר, וכולם באו לראות אותה. במהלך ההופעה, אגניה מספרת לקהל על החברים שהיא פגשה ועל המסע שהיא עשתה, ומעודדת את כל אחד מהם, ואת השחקן של המשחק, לצאת למסע משלו,
בלי פחד, שיהיה מסע מלא באור. השיר שהיא שרה לקהל נקרא מטיילי השמינייה. וזהו, כאן נגמר התקציר שלי. אם אפשר בכלל לקרוא לזה תקציר. זה יצא ארוך מאוד, הרבה יותר ארוך ממה שחשבתי שזה יצא. אני מקווה שנהנתם ושלמדתם. זה היה משחק כיף, עם סיפור מעניין ומסובך מאוד. מי ייתן והמסעות שלכם הצופים יהיו מלאים באור, ושהם יובילו אתכם אל השחר. אז עד הפעם הבאה, זה היה התקציר שלי. אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.